פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת ויקהל שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל ולעילוי נשמת רבי יצחק ברב דובי צייגר, השם ייקום דמו. פרשת השבוע, פרשת ויקהל שנת תשפ"ד, השבת גם נקראת שבת שקלים על שם הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים במהלך חודש אדר. הפרשה עוסקת בענייני המשכן, וכפי שכבר ביארנו בפרשת תרומה את דברי האברבנל והמסקי לדוד, שהסדר של הפרשיות שכתובות כאן, פרשת תרומה תצווה נאמרה למוישה רבינו כשהוא היה בהר סיני בפעם הראשונה. משה רבינו היה בהר, הראה לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו שיש למעלה משכן, ובמשכן מקריבים למעלה קורבנות, יש למעלה ארון ובתוך הלוחות, ויש המנורה, ובמנורה מדליקים נרות, וכאשר מדליקים כאן למטה נרות, אז גם נדלקים למעלה הנרות, כמו שנאמר, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות, אל מול פני המנורה למטה מאירים שבעת הנרות שנמצאים למעלה במרום. למעלה ישנו מזבח ומקריבים שם קורבנות, כמו שאומרים חז"ל, ואישי ישראל ותפילתם באהבת קבל ברצון, גם היום יש שם קורבנות. ותוספות אומר שהכוונה לנשמותיהם של צדיקים. והראה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו את תבנית המשכן של מעלה, ולכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו שיעשה את המשכן כתבניתם אשר הורית בהר, את אותו צורה שראית בהר סיני, כך תעשה את המשכן. למעשה, הפרשה הזאת, תרומה תצווה, היה צריך לומר אותה משה רבינו מיד שהוא ירד מן ההר. אלא שמה שקרה בינתיים, שעם ישראל עשה את העגל, והיות ועם ישראל עשה את העגל, אז לא היה למשה רבינו מה לומר להם, כי משה רבינו שבר את הלוחות. אם הוא שבר את הלוחות, כבר לא היו צריכים לעשות משכן כדי לשים את הלוחות. ולכן לא היה למשה רבינו טעם לומר לעם ישראל, אחר שנשברו הלוחות, שהקדוש ברוך הוא הייתה לו כוונה לעשות משכן. אז לכן משה רבינו לא אמר כלום. עכשיו שמשה רבינו חזר עם הלוחות השניות, וחזר איתם ביום הכיפורים, אז התבשר עם ישראל בכלל שיהיה להם כפרה. יום הכיפורים הפך להיות לכפרה, כמו שאומרת הגמרא במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. אומרת הגמרא בשלמה יום הכיפורים, מובן. למה מובן? כי זה היה יום של מה? של קבלת לוחות ומחילת עוונות. אז קיבלנו את הלוחות השניות, היה יום הכיפורים. ובחז"ל הקדושים בתנא ואליהו זוטא, בפרק ד' עוד ח', אומר התנא ואליהו, וב-40 יום האחרונים שעלה משה להר סיני להביא את התורה, מה קרה? גזרו יום צום ותענית, וביום האחרון שבכולם, שהוא סוף 40 יום, גזרו תענית ולנו בתעניתם. הם ישבו בתענית גם בלילה, כדי שלא ישלוט בהם יצר הרע. ולמחרת השכימו ועלו לפני הר סיני, ישראל בוכים לקראת משה, והוא בוכה לקראתם, עד שעלתה בחייתם למרום, ובאותה שעה נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על ישראל, וקיבלו את תשובתם, בישרה אותם רוח הקודש בשורות טובות ונחמות, ואמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, נשבע אני בשמי הגדול שלי ובכיסא הכבוד שלי, שתהיה לכם בחייה זו לששון ולשמחה גדולה, ויהיה לכם יום זה יום סליחה וכפרה ומחילה לכם ולבניכם ולבני בניכם עד סוף כל הדורות. המתנה שנקראת יום הכיפורים קיבלנו בעצם קבלת הלוחות השניות. הבאנו כבר כמה וכמה פעמים את דברי המדרש שמופיע בפרשת פנחס, על פי ביאורו של החידה, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה לתת בכל חודש מחודשי הקיץ, 7 חודשים, בכל חודש חג, בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. כיוון שעשו ישראל את העגל, נדחו כל המועדים לתשרי, אז א' בתשרי הפך להיות יום הזיכרון, בי' בתשרי יום הכיפורים, ות' בתשרי חג הסוכות. רק שמיני עצרת נשאר במקומו ולא זז.
אז לכן, המתנה הזאת שנקראת יום הכיפורים שקיבלנו אותה, קיבלנו אותה לאחר שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו לוחות שניות, והפך היום הזה ליום של שמחה בעם ישראל. אומר הכלי יקר, לכן כתוב בתורה, ויקל משה, מתי הוא הקיל אותם? הקיל אותם למחרת יום הכיפורים, כך כותב רש"י. שואל הכלי יקר, למה למחרת יום הכיפורים? אומר הכלי יקר, מסיבה פשוטה מאוד, כי אז כולם נמצאים באחדות. אומר הכלי יקר, כי כל הנסיעות של עם ישראל היו במחלוקת. רק מתי? ויחן שם ישראל כנגד הר, הגיעו להר סיני, אז הם היו באחדות. לכן ניצל משה רבינו את יום הכיפורים, שכולם מאוחדים ומלוכדים, כמו שכתוב בתפילות שאומרים בני עדות אשכנז, בתפילת המוסף של יום הכיפורים, יום הזה הוא יום שיש בו אחדות ואין בו שנאה ולא תחרות, וכולם נמצאים במצב של אחדות, ולכן הוא אומר, היום הזה הוא יום מיוחד שהקדוש ברוך הוא נתן אותו מתנה לישראל, שנמצאים כולם מלוכדים ומאוחדים. אמר הקדוש ברוך הוא, תיתן לעם ישראל את היום הזה כמתנה, כיום מחילת עוונות. ירד משה רבינו ביום הכיפורים עם הלוחות, ולמחרת הוא כינס אותם, ובישר להם על עשיית המשכן, והבשורה הזאת הייתה למחרת יום הכיפורים. וכפי שמבאר הגאון מווילנה, שהם הביאו את התרומות במשך יומיים, שנאמר, הם הביאו לעבוד נדבה בבוקר בבוקר, ימים י"ב י"ג הביאו תרומות למלאכת המשכן, וביום י"ד בחודש תשרי, אמר משה רבינו לא להביא יותר תרומות למלאכת המשכן, וביום ט"ו מסר משה רבינו לעושי המלאכה לעסוק במלאכת המשכן, ואז חזרו ענני הכבוד. אלה הדברים שאומר הגאון מווילנה. אומר לנו הכלי יקר, לכן בחר הקדוש ברוך הוא לתת את הלוחות, בחר משה רבינו לכנס את עם ישראל למחרת יום הכיפורים, כי היום הזה כולם היו באחדות, ואם היו מחכים יום או יומיים, אז לא יוקם, אז כבר לא יהיה השלום והאחדות כמו שהיה קודם. כך כותב הכלי יקר בפרשת השבוע שלנו. בא אור החיים הקדוש ושואל שאלה, ולמה פתח הקדוש ברוך הוא דווקא במצוות השבת? על ההתחלה מצווה אותנו על השבת, למה דווקא פתח במצוות השבת? אומר לנו אור החיים הקדוש, בגלל סיבה פשוטה, כי אדם שעובד עבודה זרה, אומרת עליו הגמרא במסכת אוריות בדף ח', שכל מי שעובד עבודה זרה ככופר בכל התורה כולה. אחד שעובד עבודה זרה כמו אדם שכופר בכל התורה כולה. ומאידך אומרת הגמרא שכל מי ששומר שבת, שומר כאילו שומר את כל התורה כולה. ולכן אומרת הגמרא במסכת שבת, שאם אדם שומר שבת כהלכתה, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. אז ממילא פתח הקדוש ברוך הוא דווקא במצוות השבת, לומר לעם ישראל שהקדוש ברוך הוא מוחל להם על חטא העגל על ידי מצוות שמירת השבת, לא רק עשיית המשכן, שהכלים שבמשכן מהווים כפרה, אלא גם זה עצם זה ששמירת שבת גם היא מהווה כפרה. אלה הדברים שכותב אור החיים הקדוש כאן בפתיחת הפרשה. אני רוצה ברשותכם לעסוק היום בנושא אחד, הנושא המרכזי שנעסוק בו הוא נושא הכיור, זה הנושא שנעסוק בו היום ברצות השם יתברך, אבל לפני שנפתח בכיור, להקדים הקדמה קצרה. ידוע לכולם שבפרשת תרומה מדברת התורה על כמה כלים שהיו במשכן. עוסקת התורה דבר ראשון בארון, ועשו ארון עצי שיטים. התורה מדברת על השולחן, התורה מדברת על המנורה ועל מזבח הזהב, מהמזבח הנחושת. אלה הכלים שעליהם מדברת התורה בפרשת תרומה. מקום נוסף שהתורה מדברת, מקום נוסף, עוסקת התורה במזבח הזהב. זה נמצא בפרשת תצווה. בפרשת תצווה, שם התורה עוסקת במזבח הזהב. באים כל המפרשים ושואלים שאלה נכונה. מה השאלה הנכונה? למה התורה לא כתבה את כל הכלים לפרשה אחת? תכתוב את השולחן, תכתוב את הארון, את השולחן, את המנורה, את מזבח הנחושת, את מזבח הזהב, הכל בחטיבה אחת. למה אתה מכניס ארבע כלים בפרשת תרומה ועוד מזבח אחד, מזבח הזהב בפרשת תצווה? מה החלוקה הזאת? כך שואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה נפלאה, נאמר אותה בקצרה. כשאדם חוטא עם הגוף שלו, הוא צריך שתי כפרות. א', הגוף שחטא. הגוף שחטא זה דבר ראשון שצריך כפרה. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח בהמה ותשחוט אותה, וזה יהיה כפרה על החטא. למה דווקא בהמה? מה השמה בהמה שלוקחים אותה כדי לכפר? אז הרמב"ן כותב בפרשת ויקרא, שאדם שמביא קורבן ורואה מה עושים לקורבן,
הוא חושב שכל מה שעושים לקורבן היו אמורים לעשות לו. באמת זה מהווה כפרה, זה מביא אותו להתעוררות ולכפרה. חוץ מזה, כשאדם עובר עבירה, אז העבירה שהוא עובר היא בנפש הבהמית שלו. אדם, מתי עובר עבירה? אומר סגמר, אין אדם עובר עבירה, אלא נמכן נכנסה בו. רוח שטות. אדם עובר עבירה, איך אתה מעיז לעבור נגד הקדוש ברוך הוא? ברוך הוא אמר לא, ואתה עושה כן. אז איך יכול להיות דבר כזה? אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. אם נכנסה בו רוח שטות, אז אין בו דעת. אם אין בו דעת, אז ממילא האדם חסר דעת, חסר בינה, אז יכול להביא בהמה, כי הבהמה גם אין לה דעת. אם הבהמה אין לה דעת, אז תביא בהמה לכפר. אדם בלי דעת כמוהו כבהמה, לכן הוא מביא בהמה לכפרה. אלה הדברים שאומרים רבותינו. אבל יש חלק נוסף. אומר הכלי יקר, כשאדם חטא, גם הנשמה השתתפה בחטא. לא רק הגוף השתתף בחטא, גם הנשמה השתתפה בחטא. אם הנשמה השתתפה בחטא, גם היא צריכה כפרה. אז מה הכפרה שאתה מביא עליה? מזבח הזהב מכפר על החלק של הנשמה. למה? כי על מזבח הזהב מה אתה עושה? קטורת. קטורת אתה עושה. קטורת מפיצה ריח טוב. הריח של הקטורת הוא מכפר על החלק של הנשמה. וזאת למה? כי ידוע לכולם שחז"ל הקדושים אומרים על העניין של הריח, מניין שמברכים על הריח, שואלת הגמרא, ומה הגמרא עונה תשובה? מברכים על הריח, לומדים מהפסוק, כל הנשמה תהלליה, הללויה, יוצא שהריח מגיע מכל הנשמה. כולנו יודעים במוצאי שבת, אנחנו מברכים על הפסמים, כי הנשמה היתרה הולכת, לכן אנחנו נפרדים על ידי הבשמים. חוץ מזה, כשבן אדם נולד, כתוב ויפח באפיו, נשמת חיים, אז הנשמת חיים זה חלק מהנשמה שלו. ולכן זה היסוד הגדול שלמדנו כאן, שאשר הנשמה מתכפרת על ידי הריח של הקטורת. הריח של הקטורת היא המכפרת, כך כותב הכלי יקר. הוא אומר הכלי יקר, לכן יש חילוק בין פרשת תרומה, ששם התורה עוסקת במזבח הזהב. מזבח הזהב מכפר על החלק הבהמי של האדם, כאשר התורה מדברת פרשת תצווה על החלק הרוחני שבאדם, על הנשמה, וזה מזבח הזהב. זה צורת החלוקה שכותב הכלי יקר, דבר נפלא. ראיתי מאמר מאוד יפה, שמובא ביאור בשם בעל התניא, על העניין של מזבח הזהב שמכפר על הנשמה. הרמב״ם, ממוירי נבוכים, בחלק ג' פרק ממהי, כותב הרמב״ם דבר פלא. כותב הרמב״ם כך, היות בבית המקדש שוחטים בהמות, ויש שם גם פרש של הבהמות, את המעיים של הבהמות, וגם מקריבים קורבנות, ויש ריח מהקורבנות, זה ריח של בשר שרוף, וחוץ מזה גם מקריבים יונים, והיונים מקריבים אותם עם הנוצות, והנוצות גם מעלות ריח, לא טוב. אז הוא אומר, אז כל בית המקדש מלא ריח, ויות יקרבים שם הקרב והקלעיים, ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות קטורת פעמיים ביום, להטיב את הריח של בית המקדש, שיהיה ריח יותר טוב, לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות קטורת. אלה הדברים שכותב הרמב״ם במוירי נבוכים. בא חסיד אחד לאדמו"ר בעל התניא, זכותו תגן עלינו, ואמר, איך יכול להיות, איך אתה יכול להסביר דבר כזה? שהקטורת באה לסלק את הריח הרע שהיה בבית המקדש, זה עבודה של הקטורת? כולנו יודעים מה זה קטורת. קטורת עוצרת מגפה. אם חיסר אחד מכל סממניה חייב מיטה, אתה יודע מה זה קטורת? הקטורת באה לסלק את הריח, איך יכול להיות דבר כזה? ככה הוא שאל את בעל התניא. ובעל התניא ענה לו תשובה. מה שאני קראתי, אני לא חושב שבעל התניא אמר לו, רק אחרי שקוראים את מה שכתוב שם, מובן התשובה של בעל התניא. מעשה שהיה או לא, זה לא משנה. סיפור. הסיפור היה בבניין מגורים, כמובן לא בבני ברק עיר הקודש, כאן כולם ברוך השם חיים באחווה וברעות, אבל כנראה באיזשהו מקום אחר, שגרו כל מיני דיירים, והדיירים האלה היו כל מיני, יש אנשים נוחים יותר, יש אנשים נוחים עוד יותר, יש אנשים נוחים עוד יותר, עוד יותר, כל מיני סוגים של נוחים. יש מה שנקרא, הים יהיה נוח, אבל יהיה גלי עד גבע גלי. יש כל מיני סוגים בבניינים, יש כל מיני סוגים. בקיצור, היה שם בבניין אחד עם פתיליה קצרה. אתם יודעים מה זה נקרא? פתיל קצר קוראים לזה. כל דבר היה מרגיז אותו, כל דבר מוציא אותו מהשיווי משקל, הוא צועק על כל דבר. בקיצור, יש גם דברים כאלה בעולם היפה של הקדוש ברוך הוא. בבניין הזה גר אדם, נחמד מאוד, איש נוח לבריות, שקט, תלמיד חכם, בר אוריין, עושה גם תפקיד רוחני. טוב, בקיצור, יום אחד פוגש אותו, ניקח אותו, את הקוטר הזה, נגיד קוראים לו שלמה,
ואת הרב החשוב קוראים לו יחזקאל. סתם, נביא דוגמה, שמות, זה לא משנה השמות. השלום הזה פוגש את יחזקאל בחדר המדרגות, אמר לו, או, רב יחזקאל, מה נשמע? ברוך השם, ברוך השם, הכל בסדר גמור. תגיד, אפשר לשאול אותך שאלה? הוא אומר, כן, למה לא? תגיד, כמה חודשים צריך לחכות עד שאתה תפנה את התפנות של הסוכה מהחדר מדרגות? כמה חודשים זה אמור לקחת? כבר חלפו חודשיים וחצי מאז חג הסוכות, ועדיין התפנות של הסוכה נמצאים בכניסה לחדר מדרגות. כל מי שעובר שמה חוטף מכה מהתפנות. מתי סוף סוף תיקח את התפנות, תכניס אותם או למקלט, או שתעלה אותם לגג, או שתזרוק אותם למגרש הסמוך למקום מגוריך? מה, לא הבנתי, למה זה צריך להיות פה? קיצר, מה שנקרא, בשצף קצף נכנס בו בכל החזיתות, כל הבניין שמע, ברוך השם, את ההפגזה שהפגיז אותו, וכולם פתחו לראות מי נגד מי שמע, שלא יהיה בעיות. בקיצור, אחרי שהוא גומר לראות לכל הכיוונים, אומר לו רבי יחזקאל, רבי שלמה היקר, אני קיבלתי את דברי התוכחה שלך, אני בעזרת השם מבטיח להשתפר, אבל רק רציתי לעדכן אותך שהתפנות לא שלי. הכל. הם לא שלי, התפנות שלי נמצאות על הגג, ביומיים אחרי סוכות כבר קיפלתי, שמתי אותם מונחות עם ניילון על הגג, זה לא שייך לי. זהו, נקודה, נגמר הסיפור. אז של מי זה? אומר, אני לא יודע, לא נביא אני ולא בן נביא. השערה שלי, השערה, יש לי השערה, פעם היה גר פה דייר, הוא עבר שנה שעברה, הוא עבר דירה, ונראה לי שהתפנות היו שלו, והוא פשוט עבר דירה, אז הוא השאיר פה את התפנות. עכשיו בסוכות הוציאו מהמקלט את כל התפנות, הוציאו גם את שלו, ולא הסדירו בחזרה, זה הכל, אני לא יודע, שלי זה לא. טוב, סליחה, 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 אתה אומר סליחה, סליחה, יופי. ברוך השם, נפרדו כידידים, ועבר הכל בשלום. חלפו שלושה שבועות, שוב פעם נפגשו בחדר המדרגות, רבי שלמה עם רבי יחזקאל. או, רבי יחזקאל, מה נשמע? אומר, ברוך השם, מתי הגיע סוף סוף הזמן שתחנך את הילדים שלך לשים את השקיות השפעה בתוך הפח? יש על רוך השם היום פח של תמונים, פח תמון באדמה, פשוט צריך לעלות ולהרים את המכסה ולזרוק בפנים. למה הם תמיד שמים את זה מחוץ לפח? שמים את זה מחוץ לפח, ומה התוצאה? אתם ברוך השם אוכלים הרבה בשר, ויש הרבה עצמות שם, ואתם שמים את זה בשעה 6 אחרי צהריים, בשבע מגיעים החתולות, נכנסים החתולות, פותחים את השקים, אוכלים את העצמות, אחרי שהם שבעות כבר, הולכים הביתה, מגיעים החולדות בשעה 9:30, ממשיכים לאכול את העגבניות והמלפונים, הלכו החולדות, אחר כך מגיעים הג'וקים והיתושים, נמצאים שם עד הבוקר, חצי גן חיות, וזה שקית אחת ועוד שקית ועוד שקית, ואחרי זה אני צריך לקום ב5:30, ולאסוף את כל הג'יפה של הילדים שלך, שלא מגיעים להשפעה. למה לא תחנך אותם? לשים את ההשפעה ישר בתוך התמונים. למה לשים את זה ככה? תודה רבה על הדברי תוכחה, אני מבטיח להשתפר. אני רק רציתי לעדכן שאין לנו שקיות ניילון לפח. אנחנו משליחים את הפח האורגינל בלי שקיות ניילון, משליחים אותו לתוך התמונים, ולא הילדים שלי משליחים, או אני או רעייתי. וככה אנחנו כבר קבענו בחתונה, שאת הפח השפעה עושים בתורנות. הכל בסדר גמור. אז נראה, זה לא אני. יפה מאוד. של מי זה? אומר, אני לא יודע, אבל אם אתה יכול, אני רואה, הערכה שלי, שהנקיות האלה, זה שייך לדיירים שגרים ביחידת דיור שהקמת בלי רישיון מאחורה. אלה, ראיתי אותם מביאים את השקיות ולא מגיעים. מי שבונה בלי רישיון, גם הדיירים שגרים שם זורקים פחים בלי רישיון. בראבו. טוב, סליחה, סליחה, חשבתי זה אתה. סליחה, סליחה, אתה סולח? כן, סולח. יופי. נפרדו כידידים. חולפים עוד שלושה שבועות. נפגש הבחור רב שלוימה ביחד עם רב חסקל. הוא אומר, או, רב חסקל, מה נשמע? ברוך השם, אפשר לומר לך משהו? הוא אומר, כן, אומר, סליחה, אומר, תראה, אתה עברי חשוב מאוד, אתה לומד חוי של משפוט, שמעתי שאתה בקיא בחוי של משפוט, שולחון אור הוא חוי של משפוט, אין שום קשר בין חוי של משפוט לשלך, שום דבר לא. למה? כי אתה גנב! מה הקטע? פשוט מאוד. הילדים שלך לקחו עגלה מיש ב10 שקל, הכניסו 10 שקל, לקחו את העגלה ומובילים איתה צמיגים, לילו נשמת רב מאיר בר יוחאי, רב שמעון בר יוחאי, גם קרשים וגם משטחים לכבוד ל"ג בעומר, זה גזל. איך אתה עושה דבר כזה? הילדים שלך גנבים,
לוקחים את העגלה ומשתמשים איתה, ואתה יודע, שיהיה גזל, ואתה לומד חושב משפוט. איך יכול להיות כזה תלמיד חכם גנב? נו, אומר, סליחה, כבודו, נשמע את המילים, כבודו בנות, אני מבטיח להשתפר, בעזרת השם. קיבלתי את התוכחה. אני רק רוצה להתקן שאין לי ילדים קטנים, יש לי רק ילד אחד, והילד שלי הוא בכיתה ח', והוא לומד בחדר ששם לא מרשים לאסוף לא גזעים ולא צמיגים. אלא מה? החדר עצמו עושה ל"ג בעומר. בחצר של החדר מביאים כיסאות, המלמד, המנהל, קונה קרשים בהכל לנגר, קונה כמה קרשים, ומחבר אותם ושם למעלה את ויזאטה, והכל בסדר גמור, ולוקח צמיגים ישר מאליאנס, הילדים לא אושפים שום דבר, הוא לא מרשה לאסוף שום דבר. אז למילא עגלה לא של הבן שלי לא מסתובב עם עגלות, וחוץ מזה שאנחנו, אין לנו קשר ל"ג בעומר בעניין הזה, הבן שלי עושה ל"ג בעומר בחדר, לא שייך. אבל אם אתה מתעניין, דווקא העגלה של הילד שלך. זהו, יפה מאוד. מה שנקרא, הכל התהפך עליו בחזרה. אומר, סליחה, אתה סולח לי? אומר לו, לא. לא סולח לך. לא סולח לך, והלך. לא, תסתר, אומר, לא סולח לך. שאל בעל התניא, למה הוא לא סולח? מה קרה? מה? לא, שלישית בסך הכל. לא, אז מה אם גם פעם שלישית? מעביר ראשון, על הראשון סלחת? זה איננו. על השני סלחת? זה איננו. אז עכשיו זה פעם ראשונה. למה אתה לא סולח? ככה שאל בעל התניא. מה התשובה? הוא אומר, ודאי שהוא סלח. אז למה הוא לא סולח עכשיו? כי נשאר עדיין הריח מהפעמים הקודמות. הוא סלח. אבל הסירחון של הפעמים הקודמות, שהוא הוכיח אותו ככה וצרח עליו אחרי זה מדרגות, זה נשאר. הוא סלח לו. אבל הסירחון נשאר. אמר בעל התניא, לזה מתכוון הרמב״ם. מה אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, יש ריח בבית המקדש. מה אתה חושב שהוא התכוון לריח של מה? של הפרש של הבהמות? הוא התכוון לריח של העבירה שהבן אדם עבר. הבן אדם עבר ועשה סירחון, יש טינקייט, יש סירחון מסביב לחטא שאתה עושה. אומר הרמב״ם, הקטורת מחפרת על הסירחון של העבירה, העבירה נעשתה, אבל מה מחפר על הסירחון של העבירה? הסירחון של העבירה מתכפר על ידי מה? על ידי הקטורת. כך מובא בשם בעל התניא, רעיון נפלא ביותר. רבותיי, נחזור בחזרה לעניין הבא. לאחר שהתורה דיברה על מזבח הזהב בפרשת תצווה, באה התורה בפרשת כי תישא ומדברת על הכיור. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, ועשית כיור נחושת וקנו נחושת לרוחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם המים, ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם, ובאם אל אוהל מועד יחצו מים ולא ימותו, ויצא משם המזבח לשרת וכולי. זה מצוות הכיור בפרשת כי תישא. שואלים כל המפרשים, מה חיכיתת כי תישא? למה לא סגרת את זה כבר בפרשת תרומו? בפרשת תרומה, שם היית צריך לסגור את זה. מה חיכיתת כי תישא? ככה שואלים המפרשים. התשובה שכותב הרמב"ן, התשובה שכותב רבי עובדיה ספורנו, בכור שור, כולם בסגנון אחד נתנבו. הכיור איננו כלי. הכיור הוא לא כלי מכלי המקדש. הוא רק הכשר מצווה, הוא לא הכלי בעצמו. למה? כי הכיור, זה לא כמו המנורה שאתה מדליק עליה נרות, הוא לא כמו השולחן שאתה שם עליו את לחם הפנים, הוא לא כמו מזבח הנחושת שאתה שם עליו מזבח, הוא לא כמו אתה שם עליו קורבן, הוא לא כמו מזבח הזהב שאתה שם עליו תורת. הכיור, הכהנים נוטלים אלו את ידיהם ואת רגליהם, זה רק הכשר מצווה, זה לא המצווה עצמה, זה הכשר מצווה. ומה קורה כאשר אין כיור, אומר הרמב"ן, ביום הכיפורים, מביאים לכהן הגדול קיטון של זהב, כך אומר לנו הרמב"ן, מביאים קיטון של זהב, הוא רוחץ בזה, כך אומרת הגמרא במסכת יומא, דף מ"ג. איפה הכיור? אומר, לא צריך כיור. למה צריך? אתה מביא לו מה? הכיור, אתה לוקח מים, שם בקיטון, והכהן הגדול נוטל ידיים מהקיטון, אז לא צריך דווקא כיור. אז לכן מה? זה לא נחשב גוף של מצווה, זה נחשב הכשר מצווה. אז הכשר מצווה, זה לא נחשב ככלי. לכן התורה כתבה אותו אחרי כל גמר הכלים, גמרת את כל הכלים, עוסקת התורה בעניין של הכיור. טוב, נפלא ביותר, הזכרנו את זה גם בשבוע שעבר.
כמה כהנים צריכים לקלוט, כמה מים צריכים להיות בתוך הכיור, התורה לא נתנה מידות לכיור. אף אחד לא יודע מה הגודל, ככה, ככה, מטר גובה, אמה, שתי עמות. אין לך שום מידע מה צריך לעשות אותו. מה שחזל כן מביאים, שהיו צריכים לעשות שיש שם מים לנטילת ידיים של ארבעה כהנים בו זמנית. למה? כי התורה כותבת בפרשת פקודי, פרק מ' פסוק למד, ורחצו ממנו משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד ובקרבתם אל המזבח. פירוש דבר מי? משה, אהרון ובניו. מי זה בניו? אלעזר ואיתמר. אז ביחד ארבע. אומרת הגמרא, מכאן לומדים שצריך לשים שיהיה מים לארבעה כהנים. תעשה חשבון כמה מים זה ארבעה כהנים, וכך תעשה את הכיור. נפלא. באה הגמרא ואומרת במסכת יומא שהיה כהן גדול אחד, שקראו לו בן קטין, זה היה השם שלו, הוא עשה במקום שתי ברזים שעשה בצלל, הוא עשה 12 ברזים. 12 ברזים הוא עשה לכיור. למה? כי הוא רצה שיתלו ידיים מהכיור בו זמנית 12 כהנים. למה? כי העבודת התמיד הייתה נעשית על ידי 12 כהנים. 12 כהנים היו עושים את עבודת התמיד. הוא רצה שאלה שמכשירים את עצמם לקורבן התמיד, יתלו ידיים בבת אחת. בבת אחת יתלו ידיים ויהיו מוכשרים לעבודה. למה? כי בדרך כלל שנותנים ידיים, גם אדם שבא מחכה בשמחה, בחתונה, הוא בא ליטול ידיים, אפילו יש שם 5 ברזים, באים 50 איש ליטול, כל אחד לוקח לו דקה עד שהוא נוטל ידיים. אז זה לוקח דקה, תעשה חשבון, אז לוקח עד שאתה מגיע לשם, זה 5 דקות. אז לכן הוא לא רצה, הוא רצה שכל הכהנים בבת אחת יתארו, לכן הוא עשה 12 ברזים, שכולם, התארה שלהם תהיה כולם בבת אחת. חוץ מזה אומרת הגמרא, הוא עשה גם מוכני. מה זה מוכני? מוכני זה שרשרת שמורידה את זה, גלגלת שמורידה את הכיור לתוך המעיין או בעירה של מרים או ים של שלמה. למה? כדי שהמים שנמצאים בתוך הכיור לא ייפסלו בלינה. כי ככה אם אתה משאיר את זה בלילה, נפסלים בלינה. אז צריכים לשים אותם בתוך מעיין, צריכים לשים אותם בתוך מקור מים. אז לכן הוא עשה מוכני כזה מן גלגלת, שהגלגלת הזאת מורידה אותם לתוך המעיין, וככה המים לא נפסלו בלינה. למה אכפת לך שיפסל בדינה, תשפוך אותם? לא, המים האלה התקדשו בתוך הכיור. לא רצו שיזרקו את המים האלה, כיוון שהם התקדשו בתוך הכיור. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. אם ככה נוכל להתחיל קצת להיכנס לתוך הסוגיה הזאת, כמה שידנו משגת. בא אדם, אחרי שמשה רבינו ויקל משה את כל הדת ישראל, וכל אחד קבל להביא תרומות, במשך יומיים הביאו את כל התרומות למשכן. הם הביאו לעבוד נדבה בבוקר בבוקר. בא יהודי לגזבר, אומר שלום רב גזבר, הבאתי לך 50 קילוגרם זהב, תרומתי ותרומת רעייתי למשכן. 50 קילו זהב, יש לי, היה לי שכן שהיה סוחר תכשיטים, ושמע שאני יוצא ממצרים, ואמרתי לו שאני רוצה לקחת את התכשיטים לאירוע שאנחנו עושים, ונתן לי, ברוך השם, מהכספת שלו, נתן לי בסייעתא דשמיא, 8 שרבולים של שרשראות במפורט יוסף, והכל נמצא פה, כל שרשרת כזאת זה חצי קילו, בבקשה תשקלו אותם, יש לך 50 קילו זהב, מתנה שלי לבית המקדש. איך קוראים לכבודו? שלמה בן ישראל. בבקשה, תהיה לך ברר, רשמתי אותך, התרומה שלך התקבלה באהבה וברצון, היא רצון שתזכה ולרשם לרוב נחת מכל יוצא חלציך. יפה מאוד. שואלים המפרשים, מישהו ידע לאיפה הזהב הזה הולך? נתת 50 קילו זהב, אתה יודע לאיפה זה הלך? לכפורת, למנורה, אף אחד לא ידע לאיפה זה הולך. קיבלו את זה, הגזבר לקח, שם את זה במחשן של הזהב, אף אחד לא ידע לאיפה זה הולך. אחד אחד זה יכול ללכת לארון של הזהב, יכול ללכת על מזבח הזהב, יכול ללכת למנורה, יכול ללכת לקרובים, לכפורת, לא חסר לאיפה. אף אחד לא ידע. היחידי שידע לאיפה הלכה התרומה הזאת, בצלל. בצלל ידע את הכוונות של כל אחד, ומי שהכוונות שלו יהיו כוונות טובות, אז זה הלך למקום טוב. מי שפחות נתן, אז זה פחות למקום טוב. זה ככה זה נעשה. קראתי פעם שרב חיים מבלוז'ין הקים את הישיבה, היו לו שדרים, שלוחים, שיצאו לאסוף כסף למען הישיבה. יצאו לאסוף. בכל פעם שהיה חוזר השדר הזה, היה חוזר רב חיים בלוז'ין, הביא לו רשימה של כל מי שתרם. זה תרם כך וכך, וזה תרם כך וכך, הביא לו את הרשימה. היה אחד מגדולי הנדיבים שנתן 1,000 רובל. 1,000 רובל, נגיד היום, זה תרומה של 100,000 שקל. 100,000 שקל זה חתיכת תרומה, לא כל אחד נותן כזה מן סכום.
היה תרומה נדיבה, אנשים נתנו בדרך 100 רובל, העשירים 200 רובל, או שנתנו 360 רובל, מה שנקרא 20 פעם חי או 180, 10 פעמים חי. יש כאלה שעדיפו פעם אחת מת, זה יותר טוב מ-10 פעמים חי. ברוך השם, כל אחד נתן את התרומה שלו, אבל 1,000 רובל זה מתנה מתנה. יום אחד מגיע השדר הזה לאותו בן אדם, הוא ידע אצלו מקבל 1,000 רובל, הוא אומר, שלום, אני מהישיבה של חיים מוולוז'ין, באתי לאסוף, אנחנו באים פעם בשנה, לאסוף למען הישיבה, הוא אומר, כן, בבקשה, תיכנס, נכנס למשרד שלו, יושב שם, מביא לו כוס תה, ואחרי שהוא שותה, הוא מוציא פנקת צ'קים, ואחרי שהוא מוציא פנקת צ'קים, הוא כותב 500 רובל, ונותן לו את הצ'ק. הוא מסתכל, רואה 500 רובל, הוא מסתכל, אומר, זה הסכום או שרצית לתת עוד צ'ק לחודש הבא? הוא אומר לו, לא, זה הסכום. הכל בסדר? כן, הכל בסדר. תודה רבה, רשמנו קבלה, הסעיף 46, נתנו את הקבלה, והכל בסדר גמור. הוא חוזר לרב חיים מוולוז'ין, מביא לו את רשימת התורמים, רב חיים מסתכל, הוא אומר, תראה, יש אחד שתמיד רגיל לתת 1,000, נותן 500. אמר, מעניין, למה? אומר, לא יודע, נתן, שאלתי אותו, אמר, זהו, זה התרומה. טוב, אומר, רב חיים, אולי הוא קצת נפל בעסקים, אולי מצב קשה, אני יודע. הוא אומר, נתפלל לו, שיעשיר בעזרת השם. אחרי כמה זמן מגיע אותו עשיר לישיבה, רב חיים מוולוז'ין פוגש אותו, שואל אותו, ינקלה, הכל בסדר אצלך? הוא אומר, כן, הכל בסדר. אומר, מה, ראיתי כל פעם נתת 1,000 רובל, ירדת בחצי. אומר, מה קרה, עסקים לא בסדר? אומר, לא, ברוך השם, העסקים מצוינים. אז למה ירדת בחצי? אומר, תשמע, אני נותן רק לבחורי ישיבות. נותן לבחורי ישיבות, שילמדו תורה. אומר, נו, ומה קרה, מה השתנה? אומר, לא, ראיתי את השדר שלך, הגיע עם כרכרה, אם במקום פעם אחת אתה מגיע עם כרכרה עם שתי סוסים, עכשיו הוא הגיע עם כרכרה עם 4 סוסים. אני אמור לממן את הלקסיס שלו? בשבילי יכול לנסוע עם סוברו, מה צריך לממן לו? אני נותן כסף לישיבה, לא נותן כסף לסוסים ולימוזינות. לא נותן, אז הורדתי חצי, רק לבחורים. אמר לו רבי חיים מוולוז'ין, תשמע יקירי, אדם נותן תרומה, הקדוש ברוך הוא מנווט את התרומה, לאיפה זה ילך. אם התרומה נעשית מלב טהור, אז התרומה ניתנת כולה לאברכים ולבני תורה. אבל אם התרומה היא ככה ככה, אז זה הולך לאוכל של הסוסים. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא, כשהוא נותח את הכסף של התורם, על פי המחשבה שלו לחשוב מחשבות ולעשות בכסף ובזהב, רק על פי המחשבה של הבן אדם, אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה הוא חשב שהוא תרם. אם ככה שבן אדם המחשבה שלו הייתה טהורה, אז הכסף הלך לכפורת. אדם מחשבה טהורה, הכסף הלך למנוירו. המחשבה הייתה טהורה, אז הכסף הזהב שלו הלך למזבח הזהב. לפי המחשבה, יפה מאוד. אדם נתן תרומה, הוא לא ידע לאיפה זה הולך. היחידי שידע לאיפה זה הולך, מי זה? מי? רק בצלל. בצלל ידע. יפה מאוד. ישנה תרומה אחת, אחת ויחידה, שכולם ידעו לאיפה זה הולך. מי? אומרת התורה בפרשת השבוע. פרק למד ח', פסוק ח'. ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת, במראות הצובות אשר צבו פתח אוהל מועד. המראות של הכיור, הכיור שנעשה מנחושת, נעשה במראות צובות. שמי הביא את המראות הצובות? את המראות האלה הביאו נשות ישראל. כל אנשים שהביאו מראות, עשו מזה כיור. זאת אומרת, אתה נתת כסף, נתת נחושת תרומה, זה יכל ללכת לקלי החצר שהיו נחושת. יכל ללכת לדברים אחרים שהיו נחושת. אישה שהביאה מראה מנחושת, בעבר לא היה מראות מזכוכית, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, זה הולך לכיור. מזה אתה עושה את הכיור, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. בא כאן רשי במקום, ואומר רשי, בנות ישראל היו בידן מראות, שרואות בהם כשהן מתקשטות. דבר ראשון, בנות ישראל ולא בני ישראל. יש כאן דיוק ברשי. אין לגברים מה לחפש עם מראות. מראות זה לא דבר ששייך לגברים, זה שייך לנשים. כך כתוב כאן. ואותם לא עיכבו מלהביא לנדבת המשכן. גם את המראות שלהם, גם את המראות שלהם לא עיכבו מלנדב למשכן. והיה מואס בהם משה, מפני שעשויים ליצר הרע. משה רבינו לא רצה לקבל אותם, כי הם עשויים ליצר הרע. למה? כי אדם מתקשט. אדם שמתקשט מושך על עצמו יצר הרע. איפה למדנו? גמרא במסכת נדרים, גמרא במסכת נזיר. מעשה אומרת הגמרא. שמעון הצדיק אומרת הגמרא, מעולם לא אכל
אשם נזיר תמה, אלא פעם אחת שבא אליי נזיר מן הדרום, וראיתיו שהוא תיפה עיניים וטוב רואי, וקפוצותיו שדורות לו טלטלים. אמרתי לו, בני, מה ראית להשחית את שערך זה הנאה? יש לך כאלה שערות יפות, למה ראית להשחית אותם? אמר לי, מה הוא אמר לי? רואה הייתי לאבא בעירי. הלכתי למלות מים מן המעיין, ונסתכלתי בבבואה שלי. הוא הגיע למעיין, ופתאום הוא ראה את הפרצוף שלו בתוך המעיין. מה זה ראיה? מה זה ראיה? שלא היה לו מראה בבית. אם היה לו בבית, אז זה לא פעם ראשונה שהוא רואה את המראה. גם לא היה לו מראה לתפילין, דרך אגב. גם לתפילין לא היה לו מראה. אלא מה? הוא כיוון את התפילין של ראש עם האצבעות שלו, כמו שמשה רבינו כיוון, וכמו שאברהם אבינו כיוון את התפילין שלו. הוא לא היה צריך להסתכל עם הראש שלו עקום. הוא יכל לראות עם האצבעות שלו, עם התפילין מסודרות. לא צריך לראות מראות שום דבר. וזה מה צריך. אין לנו מה לחפש עם מראות. בקיצור, הוא ראה את הבבואה שלו, הוא הסתכל. באותו רגע שהוא ראה את עצמו בתוך הבבואה, פחז עליו יצרו, הוא ביקש לתורדני מן העולם. אמרתי לו, רשע, למה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך, במישהו עתיד להיות רימה ותולע? מה אתה משתחצן? אתה בסוף ישים אותך שם בשתי מטר על מטר. מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך? העבודה שאגלך לך לשמיים, אני אוריד את השערות האלה. מיד עמדתי ונשקתי על ראשו. אמרתי לו, בני, כמוך ירבו נודרי נזירות בישראל. עד כאן הדברים. למדנו מכאן שברגע שהאדם מסדר את עצמו מול המראה יפה, נכון? מסדר יפה, זה מושך יצר הרע. כך אומרת הגמרא גם במסכת תענית, שככל שהאדם מכוער יותר, ככה נכנס בו יותר תורה. כך אומרת הגמרא במסכת תענית דף זין, מעשה, אומרת הגמרא בבת הקיסר, שאמרה לרבי יהושע בן חנניה, איך יכול להיות שאתה יודע כל כך הרבה תורה, ואתה נראה כל כך רע? חוכמה מפוארה בכלי מכוער, ככה אמרה לו. שאל אותה רבי יהושע בן חנניה השאלה, תגידי, איפה היין של אבא שלך נמצא? איפה היין של אבא שלך מאוחסן? אבא שלה היה שותה יינות, היה אוהב לשתות יינות. איפה הוא נמצא? אמר, הוא נמצא במרתף למטה, בתוך חביות מעץ אלון. ברוך השם, לא סתם, לא פחות ולא יותר. כל המילים האלה שטובים על הבקבוקים. הוא כתוב שזה יובש בעץ אלון, בטמפרטורה של 22 מעלות במשך 27 שנים. ברוך השם, ושמר על הריזומה עם הארומה. קיצור, כל המילים של הבית מרקחת, בקיצור. הוא אומר, זה נמצא בתוך אלון, למטה, בתוך, יפה מאוד. נו, בסדר, נשמע, הוא אומר, למה זה נמצא שם בתוך אלון, אל תזכן. תשימי את זה בתוך כלי מזהב. למה בתוך אלון? יין יוקרתי בתוך אלון עתיק. שימי את זה בתוך. אומר, אתה צודק. הלכה, הוציאה את החביות העתיקות של אבא שלה, ושמה את זה בכלי זהב. ואבא שלה ביקש לשתות, הביא את היד, איזה טעם יש לזה? איזה טעם? זה טעם של יין? זה קיבל טעם של הצורפים? מה זה הטעם הזה? איזה טעם זה? מה עשית? הוא אומר, שמתי את זה בתוך מזהב. הוא אומר, מה שמת את זה מזהב? מי שם יין בזהב? יין שמים בתוך עץ אלון במרתף! אבל רבי יהושע בן חנניה אמר לי, למה אמר לך? כי אמרתי לו, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. סימן שמה? שכמו שיין שמים במרתף בתוך חביות של אלון, אותו דבר מה? אותו דבר שמים את התורה בכלי מכוער. שבן אדם מכוער, הוא לא מתעסק עם עצמו. אין לו עסקים עם עצמו, איך הוא נראה, מה הוא נראה. הכל בסדר גמור. הוא לא צריך לסדר את השערות, הקדוש ברוך הוא מסדר לו תסרוקת מגיל 18, תסרוקת 0, ואין לו שום בעיה לסדר שערות, והכל מסודר בסייעתא דשמיא. טוב, אלה הדברים שכתוב כאן. מה הוא רצה להטריד אותו? ביקש שתורדני מן העולם. מה הוא רצה? כותב המהרש"א. הוא בא ואמר לו, לא מתאים לך לטייל עם הכבשים של אבא שלך. למה? אתה אדם חשוב. הוא היה מן הדרום. מה כתוב בגמרא? הרוצה להשאיר? הרוצה להשאיר? הרוצה להשאיר? להחכים? ידריב. היה רואה מן הדרום, סימן שמה? שהוא תלמיד חכם. מה הוא בא ואמר לו? אתה רואה צאן של אבא שלך? ראש ישיבה של 500 תלמידים, לוקח כבשים עם החליל, הולך להשאיר להם, מה קרה לך? הכל בסדר איתך? מה קרה לך? תיקח איזה בחור שילך איתם, קח איזה ערבי משהו, ותראה מה קרה לך, אתה מה? הוא בא לתורדני מן העולם. מה למה לתורדני מן העולם? כי בכיבוד אביהם כתוב מה? והרחת
ימים, ואם אתה לא תלך לכיבודיו, אז מה, לתורדני מן העולם, קיצור ימים ושנים. טוב, רבותיי, יש לנו גם פרשת שקלים השבוע, אז בוא על הדרך נביא חידוש מאוד יפה, ממרן שר התורה, רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. אנחנו נקרא בשבת, במפטיר, נקרא פרשת שקלים. שם כתוב, ונתנו איש כופר נפשו. כך כתוב, נכון? ונתנו איש כופר נפשו. יפה מאוד. כותב בעל הטורים, ונתנו, הולך וחוזר. אתה יכול לקרוא אותו מפה ולקרוא אותו משם. לומר, אומר בעל הטורים, שמה שאתה נותן, חוזר. חוזר. יש לי חבר שאמר שזה בדוק ומצוי. הוא תמיד נותן שק, הוא לא חותם וזה חוזר. אומר, זה בדוק. טוב, אני לא מדבר על אנשים כאלה, אני מדבר על אנשים שנותנים, וזה בדוק. אומר, חוד בוח, אתה יכול לבדוק אותי. בחנו נינה בזאת, אמר השם. אתה יכול לבדוק. אתה נותן וזה חוזר. יפה מאוד, הכל בסדר גמור. נו, פעם אחת ישבו בצוותא חדא, מרן שר התורה רבי חיים קניבסקי, ביחד עם גיסו הגאון רבי יצחוק זילברשטיין, רבה של רמת אלחנן, ישבו ביחד. רבי חיים קניבסקי כתב בספר שלו, שאדם, הוא הביא מדרשי חז"ל, מלא מדרשי חז"ל, שמה שאדם עושה עם ההורים שלו, הוא יקבל בחזרה. יקבל בחזרה. האדם נותן להורים שלו כבוד, הוא יקבל בחזרה כבוד. אדם נותן מהחיים שלו עבור ההורים שלו, יקבל בחזרה חיים. יש על זה מדרש חסן סופר, מדרשי חז"ל, אדם מכבד אותם, קבל בחזרה, אדם מעריך אותם, מה שאתה עושה, תקבל בחזרה. ככה מה זה, כמו. אז הוא הביא מדרשי חז"ל. שאל אותו רבי יצחוק זילברשטיין, שאלה, כבוד הרב, יש איזה רמז מן התורה? כך הוא שאל אותו. מדרשי חז"ל יש, אבל יש איזה רמז מן התורה? כך הוא שאל את רב חיים קניבסקי. הוא אומר, רב חיים קניבסקי חשב חצי דקה, חצי דקה, ואמר, יש איזה רמז מן התורה. איפה? חז"ל הקדושים אומרים שעשיו היה נאמבר 1 בכיבוד אב. ככה אמר רבי שמעון בן גמליאל. אין כמוני בכיבוד אב, אבל עדיין לא הגעתי למדרגה של עשיו. שולח אותו אבא שלו להביא מתמים, והוא חוזר בחזרה. מה כתוב? כתוב אצל עשיו. ויעש גם הוא מתמים, ויבא לאביו. אמר רבי חיים קניבסקי, כי תיקח את המילה ויבא לאביו, שתי תיבות, תחבר אותם ביחד. גם מצד זה וגם מצד זה, זה נקרא ויבא לאביו. גם מימין לשמאל, גם משמאל לימין. מה זאת אומרת? שמה שאתה מביא לאבא שלך, תקבל בחזרה. תכתבו, ויבא לאביו. מה שאתה נותן, תקבל בחזרה. אז כמו ונתנו של מחצית השקל, גם בכיבודיו, מה שאתה עושה בשביל ההורים שלך, תקבל בחזרה. אלה הדברים שאמר רבי חיים קניבסקי, מרן שר התורה, בבליץ של שנייה ירד עליו רוח הקודש והוריד את הרעיון הזה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, רואים שמה? שמראה מביאה יצר הרע. אומר משה רבינו, לא רוצה לקבל את זה, לא רוצה לקבל את המראות, לא רוצה, כי זה מביא יצר הרע. זה מה שכתוב כאן. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, מוישה, קבל. בבקשה, כי קח את המראות, כי אלו חביבים עליי מן הכל. זה חביב עליי מכל התרומות של ה-50 קילו זהב שזה הביא, ו-30 קילו זהב שזה הביא, המראות האלה חביבים. למה? שעל ידיהם העמידו אנשים צבאות רבות במצרים, שהיו בעליהם יגעים בעבודת פרך, והיו הולכות ומוליכות להם מאכל ומשתה, ומאכילות אותם, ונוטלות המראות, וכל אחת רואה עצמה עם בעלה במראה, ומשדלתו בדברים, אני נאה ממך, ומתוך כך מביאות את בעליהם מדי תאווה ונזקקות להם, ומתברות ויולדות שם, שנאמר תחת התפוח, הורתיך. וזהו שנאמר במראות הצובות, דיינו מהמראות העמידו לקדוש ברוך הוא צרות במצרים, ונעשה כיור מהם, שהוא לשום שלום בין איש לאשתו, להשקות מהמים שבתוכו למי שכינה לבעלה ונסתרה. ותדע לך שהמראות ממש, הרי נאמר בתחושת התנופה, 70 כיכר, ויעד בה וכיור וקנו, לא הוזכרו שמה. למדת שלא היה נחושת כיור מנחושת התנופה, אלא רק מהמראות הצובות. אלה הדברים שמביא כאן רש"י בסייעתא דשמיא בפרשת השבוע. רש"י מעתיק דברי תנחומא בפרשת פקודי באות ט'. המדרש עצמו מביא כמה תוספות, אין לנו את הזמן לעמוד על זה. בעזרת השם ניתן שיעור בנפרד פעם על המדרש עצמו. המדרש מביא כמה וכמה רעיונות נפלאים. בא הרמב"ן ושואל שאלה, למה משה רבינו סירב לקבל את זה? בתחילת הפרשה אומרת התורה שאנשים הביאו את כל התכשיטים שלהם. אומרת התורה בסוף, בתחילת הפרשה, ויבואו האנשים על אנשים, ומה הם הביאו? חך ונזב וטבעת וקומס, כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופה להשם הביא את זה. אני לא מבין.
מה כותב רשי כאן? אומר רשי, חך הוא תכשיט של זהב עגול נתון על הזרוע, והוא צמיד. וקומז, אומר רשי, זה תכשיט שמושם במקום צנוע. אז איך יכול להיות שמשה רבינו מקבל קומז, מקבל קומז, שזה מקום שנמצא במקום צנוע, ואותו הוא מקבל, ואילו מה? ואילו התכשיט הזה שנקרא אמרה, הוא מסרב לקבל, מה מונח כאן? כך השאלה. הצוותי חכמים, וגם הרמב"ן אומרים את אותו תשובה, כותב הרמב"ן, מה שהביאו אנשים חוך ונזם וקומז, הכל הלך ליורה אחת, התיחו את הכל, הכל הותח. לא נשאר זכר, לא מהטבעת ולא מהצמיד ולא מהקומז, עשו הכל יורה והתיחו את כל הזהב, לא נשאר זכר, לא לקומז ולא לטבעת ולא להגיל ולא לשרשרת ולא לצמיד, שום דבר, שום דבר לא נשאר, הכל הותח, לא נשאר כלום. אתה לא יכול להצביע על זה שזה קומז, כי לא נשאר מזה זכר. אבל המראות, גם אם אתה אומר שהמראות הותחו, ורוב המפרשים אומרים שהמראות לא הותחו, אלא המראות עצמם שימשו לכיור. אם המראות עצמם שימשו לכיור, אז זה היצר הרע בעצמו. מילא אתה אומר, אם התיחו אותם, אז זה משהו אחר. כאן לא התיחו אותם, את המראות עצמם הדביקו אחד לשנייה, ומזה עשו את הכיור. גם אם התיחו אותם, אומרים המפרשים, ההתחה עצמה לא שינתה. זה כמו שאתה מתיח את כל הקומזים שישנם. אז את הגוש עצמו נעשה מקומז. כמה מראות עצמם, כביכול נעשו ממה? נעשו מהמראות עצמם. אז אולי זה לא טוב. אז משה רבינו לא רצה לקבל את זה, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זה חביב עליי יותר מן הכל. את זה אני רוצה יותר מהכל. טוב. בא אבן עזרא וכותב, אומר אבן עזרא, במראות הצובות, כי משפט כל אנשים להתייפות לראות פניהם בכל בוקר, במראות נחושת וזכוכית, לתקן הפערים שעל ראשיהם, אומר אבן עזרא, הם הנזכרים בספר ישעיה, כי מנהג ישראל היה כמנהג ישמעאל עד היום. והנה היו בישראל נשים, עובדות השם, ששרו מתאוות זה העולם, ונתנו מראותיהם נדבה, כי אין להם יותר צורך עוד להתייפות. כי באות יום יום אל פתח או אל מועד להתפלל ולשמוע דברי המצווה. וזהו אשר סבו פתח או אל מועד. אלה הדברים שכותב אבן עזרא. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, בא דסקנים, מושב סקנים לבעל התספס, ושואל שאלה עצומה, שואל המושב סקנים, ולמה משה רבינו לא קיבל את זה? מה קרה? מה זה שונה מקומן? מה יש את זה משה רבינו לא קיבל את זה? אומר הרב, דבר נפלא ביותר. כותב הרב, מושב סקנים לבעלי התוספות, משה רבינו לא רצה לקבל את זה בגלל שתי סיבות, שמה? היות, אומר הספר מושב סקנים, היות ועשית על כל הכיור מראות, כל כולה היה מראות, והיות והכיור עמד בין אוהל מועד ובין המזבח, אדם שעמד בחצר יכל לראות דרך הכיור את הכהן שעושה עבודה בבית המקדש. והתורה אומרת, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. אסור לך לראות איך הכהן הגדול עושה את העבודה. אתה נמצא בחצר, ומה אתה רואה בחצר? אתה רואה את הכהן הגדול עושה עבודה. זה לא טוב. לכן אמר משה רבינו, אני לא מוכן לעשות מראות. למה? אם אני עושה מראות, עומד אדם פה, יש לו מנה, יש שם מראה פנורמית, הוא רואה מה נעשה בפנים. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. לכן הוא לא רצה לקבל את זה. אינמי, אומר המושב שקנים, תירוץ נפלא נוסף. אם אתה אומר שהכיור נעשה מראות, אם הוא נעשה מראות, שכהן בא ליטול את ידיו מהכיור, הוא שם יד ורגל ימין, הברז לא היה פה, הברז היה למטה, אז הוא מתכופף למטה כדי ליטול את ידיו ואת רגליו ביחד. באותו רגע שהוא נוטל את ידיו ואת רגליו, את מה הוא רואה מול הפנים שלו? את מה הוא רואה מול הפנים שלו? את עצמו, אז הוא משתחווה לבבואה של עצמו. אמר משה רבינו, מה אתה עושה פה? מראות? תלחוץ את הידיים, אתה רואה את חמר שלום? מה זה? מה אתה עושה? אמר משה רבינו, לא מוכן לקבל את זה. כך כותב המושב סקלים בעלי התוספות. תירוץ נוסף. מופיע בפונים יופויס, אומר הפונים יופויס, פשוט מאוד. אומר, אתה יודע למה הוא לא רצה? בגלל שפשוט מאוד, כי מראות אסור לגבר להסתכל במראות. זה לא ילבש. כמו שאתה לא לובש חצאית, אתה לא מסתכל במראות. זה כלי שלא ילבש. יפה מאוד. טוב, אני רק רוצה לומר שישנם עוד שני שיטות. יש שיטה שהתיחו את כל המראות של אנשים. התיחו אותם. התיחו אותם. וזה נעשה מזה כשזה מותח. אבל בא רב שלמה קלוגר, בשו"ת אלף לך שלמה, אור החיים, וכותב שעשו באמת כיור מנחושת, אבל הקדוש ברוך הוא ציווה להדביק
על הכיור את המראות של אנשים. הכיור מנחושת נעשה, מנחושת שהותחה. אבל הקדוש ברוך הוא ציווה שמה? שאותם מראות של נשים יצמידו אותם בהלחמה אל הכיור בעצמו. כך הוא כותב, לא פחות ולא יותר. טוב, אותו דבר מופיע בספר חידוש של רבי חיים פלטיאל, שהכיור היה עשוי מנחושת והיה מצופה במראות ממש. כך כותב חידוש של רבי חיים פלטיאל, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך סוגיה, נראה בסייעתא דשמיא כמה נספיק היום לדבר על הנושא. רבותיי, בואו נלמד דבר מעניין. חז"ל הקדושים במדרש בפרשת השבוע אומרת התורה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. אומרים חז"ל, זהב זה אברהם אבינו. למה אברהם אבינו? שנצרף כזהב בכבשן האש. אברהם אבינו נשלח לאור כשדים, אברהם אבינו נצרף בכבשן, האש, לכן הזהב הוא כנגד אברהם אבינו. כך אומרים חז"ל. כסף כנגד יצחק אבינו. מה יש יצחק אבינו עם כסף? שיצחק אבינו היה על המזבח בעקדה, לכן הוא מה? כסף כנגדו, כך הוא מביא. אז הכסף הוא כנגד יצחק אבינו. נחושת כנגד יעקב אבינו, שנאמר, ניחשתי ויברכני השם בגללך. כך מופיע במדרש בפרשת השבוע. מה הקשר בין ניחשתי? ניחשתי לא אמר יעקב אבינו. מי אמר ניחשתי? לובון. לובון אמר לו, ניחשתי ויברכני השם בגללך. מה קשור הנחושת אליו? בספר שערי אוירו יש מאמר שלם להסביר את זה, לא ניכנס כרגע. ממשיך המדרש. הקדוש ברוך הוא לא מרשה להביא ברזל לבית המקדש. אין ברזל. מה מותר להביא? כסף, זהב, נחושת, אין ברזל. ברזל אין. כנגד מה זה? אומרים חז"ל. זהב כנגד בבל. כסף כנגד מדי. נחושת כנגד יוון, ואורות אלים או דמים כנגד אדום. ברזל אין. אורות אלים או דמים כנגד אדום. יפה מאוד. מה פתאום זהב הוא כנגד בבל? כי כתוב בחלומו של נבוכדנצר, כתוב אנטו רישא דדהבה. הוא חלם הרי חלום על איזה מפלצת אחת, כידוע לכולם. נבוכדנצר חלם על חלום, מופיע בתחילת ספר דניאל. הוא ראה מפלצת אדם אחד שהראש שלו עשוי, מזהב, החזה שלו עשוי מכסף, אגן הירכיים עשוי מנחושת, השוקיים עשוי מברזל, והרגליים, אחד מברזל, השני מחרסינה. זה משהו כזה, מין מפלצת מעניינת כזאת. והוא ברא לדניאל ושאל את דניאל, מה פשר הדבר הזה? אמר לו, זה ארבעת הגלויות שישלטו בעולם. אנטו רישא דדהבה. אתה, הראש שלך זה זהב. אתה בבל זה זהב. החזה מכסף זה כנגד מי? חזה מכסף כנגד מדי, פורים. למה פורים? ועשרת אלפים כסף זה כנגד זה. מי זה מדי? זה פרסים. פרסים זה כסף. יפה מאוד. אז זה החלק של כסף. יפה מאוד. מה יש לנו? נחושת. מי זה נחושת? כנגד יובון. למה יובון? כי נחושת, רבותיי, זה יוון. כי יוון היו חוצפנים, והנחושת היא מטבע חשוף, הנחושת היא מתכת חשופה. זה כתוב. הברזל, מה שהוא ראה, זה כנגד מלכות אדום, שהיא ברזל. אחרי זה הרגליים השילוב, הסברים ברס"ג, מי שירצה יעיין שם בפנים. רבותיי, אני רוצה רק עוד חלום אחד, הפעם של דניאל. דניאל חולם על ארבעה בעלי חיים שעולים מן הים. הראשון הוא אריה, השני הוא דוב, השלישי הוא נמר, והרביעי מפלצת שהוא לא מזהה אותה. מפלצת משהו מורכב מכמה דברים, יפה מאוד. מה הוא פתר? האריה כנגד בבל. אריה עלה אריה מסמכו, זה כנגד גלות בבל. הדוב כנגד מדי. למה מדי זה דוב? כי אוכלים ושותים כדוב. מי יכול לעשות סעודה 180 יום? מי? רק דובים. דובים יכולים לאכול 180 יום רצוף. יפה מאוד. אז זה הדובים. מה יש לנו עוד? נמר זה כנגד מי? כנגד יוון. למה נמר כנגד יוון? כי הנמר הוא חוצפן. למה נמר הוא חוצפן?
כמו שאומרת המשנה במסכת אבות, פרק ה', משנה חב, מה הווה אז? יפה מאוד. אז הנמר הוא חוצפן, מה זה אז? אז זה חוצף, חוצף, יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. לא שאני מבין בכימיה, אבל אמרו לי עם כימיקאים שמבינים בעניין, שהמתכת שהכי טובה להולכה זה זהב. כך אמרו לי, זהב מוליך הכי טוב. אני לא מבין בהולכה, מה מוליך, אני יודע שארבעת המינים זה מוליך ומביא, מעלה ומוריד, זה אני יודע, זה מוליך טוב, אני לא מבין דברים אחרים, אבל כך אמרו לי אלה שמבינים בכימיה. הדבר הכי גרוע מבחינת הולכה זה הנחושת. למרות שחוטי החשמל עשויים מנחושת, זה לא בגלל שהוא הכי טוב בהולכה, זה בגלל שהוא הכי זול, זה הכל, לכן עושים אותו בנחושת. הנחושת היא מתכת חצופה. למה היא מתכת חצופה? ראיתי בספר של בספר על ספר דניאל, הוא מביא שם דבר יפה מאוד. הוא אומר שהנחושת היא מתחפשת לזהב. מבריקים אותה ועושים אותה כאילו זהב. אז היא שקרנית, זה היא לא זהב. רק מייפים אותה, אומרים, וואו, תראה איזה דבר, זה לא מזהב. לוקחים משהו מנחושת, שמים עליו איזה לקה כזאת או משהו, ומבריקים אותו, וזה נראה לך זהב, זה לא נכון. זה לא זהב, זה כסף. זה נחושת. יפה מאוד. כשאתה רוצה לומר על מישהו שהוא משקר בלי להתבלבל, מה אתה אומר? הוא משקר במצח נחושה. למה אתה לא אומר הוא משקר במצח ברזלית? למה מצח נחושה? למה? כי הנחושת היא שקרנית. היא שקרנית, היא חצופה. זה התכונה של הנחושת. רוצה ראיה? בבקשה, בוא תראו ראיה. אומר רשי בפרשת תרומו, אומר רשי, למה עושים מזבח מזהב מנחושת? למה את המזבח שעליו מקריבים את הבהמות עושים מנחושת? שואל רשי. מה התשובה? אומר רשי, בגלל שהנחושת היא חצופה, כמו שכתוב מצחך נחושה, לכן עושים אותו שמה. כי מה מחפר המזבח על מה? על עבירות. מי עושה עבירות? חוצפן עושה עבירות. למה חוצפן עושה עבירות? איך אתה יכול לקחת את הידיים שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולהשתמש בהם לעבירה? איך אתה יכול לקחת את הרגליים שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולהשתמש בו בעבירה? איך אתה יכול לקחת את העיניים שהקדוש ברוך הוא נתן לך ולהסתכל במראות לא נכונים? איך אתה יכול לעשות את זה? אז מה עושים? לכן מביאים את המזבח מנחושת, אומר רשי. למה? כי הנחושת חצופה ומחפרת על אנשים שעוברים עבירות והם חוצפנים. יפה מאוד, עד כאן הדברים. רבותיי, מה למדנו? למדנו מכנה משותף. נמר, שהוא מה? הוא עז פנים, ונחושת, שהיא חצופה, יש להם מכנה משותף בסייעתא דשמיא. בא רבנו עובדיה מברטנורה, במסכת אבות, בפרק ה' משנה חף, על המשנה הווה עז כנמר, כותב, איך הוא יכול לקבל תכונה של עזות? הוא לא חזק הנמר. הנמר הוא לא חזק, הוא חוצפן גדול, הוא עז. מאיפה הוא מקבל עזות? כותב רבנו עובדיה ברטנורה כי הוא ממזר. הוא פשוט ממזר. למה הוא ממזר? הוא נולד מהחלאה של לוויה וחזיר הבר. היות הוא נולד מהחלאה של מה? של חזיר הבר ביחד עם הלוויה, אז יש לו תכונה של ממזר, והממזרים מה? הם עזי פנים. כך כתוב בסבנו עובדיה ברטנורה. דבר נפלא ביותר. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה לגשת להסבר של נקודה אחת. בפרשת חוקת, כאשר עם ישראל מדבר כנגד המן, מן שאכלו אותו, מה הם אמרו? קצנו בלחם הקלוקל. לא רוצים לאכול מן, קצנו בלחם הקלוקל. למה? מה קרה להם עכשיו? אוכלים כבר 38 שנים את המן, לא קרה שום דבר. מה קרה עכשיו? פתאום קצנו בלחם הקלוקל. הם יצאו בהמצאה, עתיד המן הזה להתפח במענו. יום אחד זה יתפוצץ. אתה אוכל, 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 אוכל. יום אחד תשמע בומבה. מה קרה? כיוון שהמן אין בו פסולת. אומרים חז"ל, לחם אבירים אכל איש. אומרת הגמרא במסכת יומא, מה זה לחם אבירים אכל איש? לחם שנבלע באיברים. אז הם אלה, נבלע, נבלע, נבלע. כמה זה יכול להיות? 38 שנה לא קרה כלום. פתאום החליטו, המן הזה עושה בעיות. לא בגלל שהמן עשה בעיות, אלא מה? בגלל שהמן הזה היה מגלה אבונותיהם של ישראל. הם עבדו כל יום בסקירת מערכות, הם ידעו כל יום איפה מבחינה רוחנית, ולא רצו את המן. אחד שעבר עבירה, איפה הוא הלך? מחוץ למחנה. ככה זה היה לו ליד הדלת,
ועכשיו יש עבירה, אז זה נמצא מחוץ למחנה. היה להם כל יום סקירת מערכות, איפה הם נמצאים. הם לא רצו את המן הזה. התחילו לדבר נגד מוישה רבינו וכנגד הקדוש ברוך הוא. מה הניש אותם הקדוש ברוך הוא? שלח בהם את הנחשים השרפים. יפה מאוד. ומה מטעם רב מישראל? עם ישראל מת, הרבה אנשים מתו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך, ומה עושה? וראה אותו בחי, ויעש משה נחש נחושת, וישימה על הנס, והיה עם נחש הנחש את איש, והביט על הנחש, וחי. כך כתוב, ונחש הנחושת וחי. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר לו לעשות שרף, והוא עושה נחש מנחושת. הקדוש ברוך הוא אמר שרף, כך שואל הכלי יקר. אומר הכלי יקר פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא שלח בהם גם נחשים וגם שרפים. למה? על מה שדיברו על תלמידי החכמים, על מוישה רבינו, שלח להם שרף. על מה שדיברו בקדוש ברוך הוא, שלח להם נחש. אז זה המשוואה ביניהם, יפה מאוד. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מה שדיברו כנגדי, אני מוחל להם. מוחל להם, הכל בסדר גמור. אבל מה שדיברו בך, על זה אני לא מוחל. לכן מה? אני שולח להם שרפים, תעשה שרף. אמר מוישה רבינו, מה שדיברו בי, אני מוחל. על מה אני לא מוחל? על מה שדיברו בך. לכן עשה נחש. שואל רשי, אז למה נחש מנחושת? אומר רשי, לשון נופל על לשון. נחש, נחושת, זה אותו... אותה מילים. נחש, נחושת, תוריד את הטאפ מהנחושת, נשאר לך נחש, נחש. יפה מאוד. אז כאן דברי רשי. בא המהר"ל, ואומר, תדע לך, זה לא בדיוק כמו שאומר סתם נחש, נחש. נחש ונחושת זה אותו דבר. הנחושת היא מתכת חצופה, והנחש הוא חוצפן גדול. שניהם חוצפנים גדולים, זה הכל חבילה אחת של חוצפנים. למה? כתוב בחז"ל הקדושים במדרש, בבראשית, אומר המדרש, שבא הנחש לפתות את חווה, לאכול מעץ הדעת, אמר רבי הושעיה רבה, דקטרים היה, עומד כקנה, ורגליים היו לו. הנחש בא לפתות את חווה, היה כמו דקטרים. מה זה דקטרים? אומר המארזו, בלשון רומי, זקוף בישר ועומד. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרתי יהלך בקומה סקופה, עכשיו על גחונך תלך. מה זאת אומרת שהוא עמד בקומה סקופה? מה אכפת לך אם הוא עמד, הוא נשען, היה כפוף, היה... מה הוא אמר? אומר המדרש, כך מסביר המהר"ל, אמר הנחש לחווה. הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מעץ הדעת. אז ברוך השם, אישה עם שכל, תגלי עצמאות! תגלי עצמאות! לא צריך כל דבר להתכופף. צריך לגלות עצמאות. זה אמר הנחש לחווה. אומר המדרש דקטרים, הוא עמד זקוף. למה עמד זקוף? הוא אומר, אתה לא צריך להתכופף. תישארי זקופה, אל תתכופפי למה שאומר לך הקדוש ברוך הוא. תעשי מה שאת רוצה, תאכלי מעץ הדעת. יפה מאוד. יוצא רבותיי, שאדם שלא מתכופף לדעתו של הקדוש ברוך הוא, מה? הוא כמו נחש שאמר לה לא להתכופף. אז זה המידה. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה בבבא קמא, שאדם שלא קורע במודיעין, מה קורה לו? מה? לבסוף שדרתו נעשית? נחש, דיברנו על זה. טוב, עד כאן. כותב המהר"ל בנתיב העבודה, והנחש בחטא אדם הראשון היה מקניתו שלא יכרע לפני הבורא יתברך. אמר הנחש לאדם, אמנם הקדוש ברוך הוא אמר לך לא לאכול מעץ הדעת, אבל אתה מלך ויש לך דעת משלך. ולכן, אל לך להתכופף לפני הבורא. ולפיכך נתקלל הנחש ללכת על גחונו, שתתבטל הזקפה שלו, זה שהוא הלך בזקוף, תתבטל. עד כאן הדברים. למדנו שכמו שהנחש הוא חצוף, גם הנחושת חצופה. עשה משה רבינו נחש נחושת. למה נחש נחושת? כי הנחושת מבטאת מה? חוצפה. טוב, נפלא ביותר. אם אלה הדברים, בוא נלך עוד שלב אחד בסייעתא דשמיא ונראה כאן דבר יפה. בפרשת קורח, מגיע קורח ועדתו ובאים בטענה למשה רבינו. מה באים טענה למשה רבינו? באים טענה, אתה באת, לקחת את זה ולקחת את הכהונה ולקחת לאח שלך סידרת את זה ולזה נתת את זה. בקיצור, יש לו טענות כרימון. מה אומר להם משה רבינו? רבותיי, בוא נעשה ניסיון מאוד פשוט. מה אומר משה רבינו? ניסיון אחד. זאת אסור, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, ותנו בהם אש, ושימו עליהם תורת לפני השם, מחר, והיה האיש אשר יבחר השם הוא הקדוש, רב לכם בני לוי. יפה מאוד.
למחרת בבוקר מגיעים 253 אנשים, מביאים מחתות עם תורת והולכים להקטיר תורת. יפה מאוד. אומרת התורה, ויקחו איש מחתתו, אומר, וקחו איש מחתתו, נתתם עליהם תורת, ויקרבתם לפני השם איש מחתתו, 50 ו-200 המחתות, ואתה ואהרון איש מחתתו, ויקחו איש מחתתו, ויתנו עליהם אש, וישימו עליהם תורת, ויעמדו פתח אוהל מועד, ומשה ואהרון, ויקל עליהם קורח את כל העדה על פתח אוהל מועד, וירא כבוד השם אל כל העדה. מעשים את הקטורת, ועושים את הקטורת, ואז מה קרה? אומרת התורה. באותו רגע שהם הוציאו את הקטורת, נקרא בפסוק, ואש יצא מאת השם ותאכל את 50 ו-200 איש מקטירי הקטורת. זהו, אין קטורת. אומרת התורה, וידבר השם אל משה, פרק י' ז', אמור אל אלעזר הכהן, וירם את המחתות מבין השריפה, ואת האש זרע לה כי קדישו, את מחתות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים, ציפוי למזבח, כי הקריבום לפני השם והקדשו, והיו לאות לבני ישראל, ויקח אלעזר את מחתות הנחושת אשר הקריבו השרפים, השרופים, וירקום ציפוי למזבח, זיכרון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איסר, אשר לא מזרע אהרון, להקטיר קטורת לפני השם, ולא יהיה כקורח חוקי עדתו, אשר דיבר השם ביד משה. רבותיי, מעולם לא השתמשו במחתה מנחושת להקטרת קטורת. מעולם לא השתתפו בנחושת. בא משה רבינו, ואומר ל-250 איש, תיקחו בקשה מחתות, ותשימו מחתות מנחושת, ותקטירו עליהם קטורת. ואחרי שכולם מתו, מצווה הקדוש ברוך הוא אלעזר לקחת את כל המחתות האלה ולעשות מהם ריקועים למזבח. לאיזה מזבח? לאיזה מזבח? מזבח הנחושת. כותב החזקוני, ציפוי למזבח. עד עתה לא היה גג. היה מסגרת מנחושת. היו ממלאים אותו בחול, והיו מקריבים את הקורבנות על חול מלמעלה. יפה מאוד. עד מתי? הקדוש ברוך הוא אמר, מזבח אדמה תעשה לי. כך אומרת התורה בפרשת משפטים. אומר רש"י שהיה ממלא את חלל המזבח הנחושת אדמה בשעת חנייתן. שמזבח הנחושת היה חלול, ומילאו אותו באדמה, והקריבו את הקורבנות על האדמה, וכעת, אומר החזקוני, עשו לו גג. ממה? מהמחתות שנטלו, מאותה מחתות של אותם 250 מקטירי קטורת, מהם עשו את הציפוי למזבח הנחושת, והניחו מיציאה על הגג, ומכאן הפך להיות מזבח הנחושת. ובזה יהיה זיכרון לבני ישראל, שמה? מהמחתות של אותם 250 מקטירי קטורת, מהם עשו את הציפוי למזבח. אומר החזקוני, זיכרון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איסר, הלמדת? שמה? שאמר משה לעשות ריקועים למזבח, שיהיה הרועה שואל, הרי כתיב מזבח אדמה תעשה לי, מה פתאום שמת עליו כיסוי? אמר לו, אתה יודע למה שמתי גג? פשוט מאוד. תגיד לו, גג זה נעשה ממחתות קורח ועדתו, שהיו מערערים על הכהונה. בכל האנשים, בכל העם, ישמעו ויראו. יוצא רבותיי, למדנו מכאן, שלוקחים את מה? את אותם מחתות של קורח ועדתו, הם נעשו ציפוי למה? למזבח! מזה עשו טיפוי למזבח. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תלמידי חכמים יקרים. ככה עושים? ככה עושים? כאשר יש בהמה שחטא איתה פלוני, מה עושים עם הבהמה? מה עושים עם הבהמה? הורגים אותה, למה הורגים אותה? מה היא עשתה? אם אדם חטא בהמה, מה חטא? מה כתוב בפסוק? מה כתוב בחז"ל? מה? שלא יאמרו, זאת בהמה שחטא איתה פלוני. מה קרה עם אדון בילום? בלעם הרשע, מה עשו? לקחו את הבהמה והרגו אותה. מה קורה עם האבן שסוקלים מישהו? מה עושים עם האבן שסוקלים איתה מישהו? מה עושים? קוברים אותה. קוברים אותה. למה קוברים אותה? שלא תגיד, זו אבן שנסקל עם הפלוני. אז כל דבר שאתה לא רוצה להזכיר חטא, מה אתה עושה? אתה מעלים אותו, אתה קובר אותו. 250 איש מתו מזה שירערו על הכהונה של אהרון הכהן. ומה אתה עושה? אתה לוקח את אותם מחתות ועושה איתה מה? גג למזבח.
ציפוי למזבח, זיכרו לבני ישראל. אתה רואה, אתה רואה? אתה רואה את הנחושת? הנחושת הזו, בבקשה, זה של קורח ועדתו. הנה, זה הנחושת של קורח. אתה רואה, מוישלה? תראה, תראה בבקשה, קורח ועדתו. מה קורח ועדתו? קורח ועדתו הם פחות מבילום. את הבילם, את החמור שלו, קברו מיד על המקום. שתפסיק לדבר. את המחתות מנחושת הקשירו לנצח, זיכרו לבני ישראל. איפה אתה אומר שלא תהיה לבני ישראל מזכרת אבון? מה מונח בזה? רבותיי, מה כתוב כאן? בא השם משמואל, פרשת קורח שנת תף רשעין ה. שואל השם משמואל שאלה. תגיד, יעקב אבינו לא נזכר בעדת קורח. נכון? לא נזכר. ויקח קורח, בן יצהר, בן קהת, בן לוי, בן... אין. צריך להיות בן יעקב. איפה בן יעקב? הוא לא נזכר. למה הוא לא נזכר? לפי שיעקב ביקש מה? בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם, אל תחת כבודי. משה רבינו ביקש, יעקב אבינו ביקש בבקשה, אל תזכיר אותי בבקשה בעדת קורח. זה לא ממני, אל תזכיר אותי שמה. שואל השם משמואל, אני לא מבין. כתוב במדרש בפרשת השבוע שלנו, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. זהב כנגד אברהם. כסף כנגד, נחושת כנגד, אז אתה לוקח את הנחושת של יעקב ושם אותה ציפוי למזבח כשיעקב אבינו ביקש ששמו לא ייזכר בעדת קורח? ביקשת? מה אני כותב? ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, אין יעקב, אין יום מוזכר יעקב. אבל אל תדאג יעקב, כל אחד שיסתכל על המזבח יגיד נחושת. למה נחושת? נחושת זה מקורח. למה נחושת? כי משה רבינו אמר לקחת נחושת. למה נחושת? לעשות ציפוי למזבח. מי זה נחושת? מי זה נחושת? יעקב אבינו, אתה ביקשת שלא ייזכר, שואל השם משמואל. ביקשת, לוקחים את אותו נחושת, שיעקב נקרא נחושת, ושמים אותה ציפוי למזבח. איך אתה עושה דבר כזה? לקחת את הנחושת, לעשות אותו ציפוי למזבח? איך עושים דבר כזה? כך שואל הרב, הרב שם משמואל, שנת תפרשיין דלת קורח. טוב, רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להתחיל להסביר עד כמה שידנו משגת. יש משנה במסכת אבות, כולם מכירים אותה, אוטוטו מסכת אבות. אומר רבי יהודה בן תימא, פרקי משנה חף. רבי יהודה בן תימא אומר, ואז כנמר, קל כנשר, אז כצבי, גיבור כארי לעשות רצון אביך שבשמיים, אז פנים לגיהנם. ובושת פנים, גן עדן, איזה יופי, כולם זוכרים, יהי רצון מלפניך, יפה מאוד. רבותיי, דורש מאיתנו רבי יהודה בן תימא, שנהיה אז כנמר. אז כנמר, רבותיי, אז כנמר. שנהיה אז כנמר. אז! מה זה אז? חוצפן! שנהיה חוצפנים כמו נמרים? מה זה חוצפן? שלושה סימנים באומה זו! מה הסימנים של אומה זו? בישנים! רחמנים, גומלי חסדים. מה זה ביישנים? ביישנים זה הפך עזים. ההפך של המילה עזות זה ביישן. ההפך. איך אתה מחבר אותם ביחד? איפה נקודת החיבור שאתה מחבר אותם ביחד? זה לא נכנס בכלל. איפה נקודת? אתה אומר עם ישראל ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, ביישן זה הפך המידה של עזות. אז מה אתה דורש ממני להיות אז פנים? כך השאלה שכל אחד שואל את עצמו, רבותיי, להבין את הדברים. בא רבנו הטור, בתחילת ספרו, ארבע טורים, כותב הטור, כך הוא פותח את חלק אור החיים. להיות אז כנמר, ולהיות קל כנשר, רס כצבי, גיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים, כך הוא פותח את הספר שלו. כותב הטור, ארבע דברים אלה, בעבודת הבורא יתברך שמו, ואמר, ואז כנמר, לפי שהוא כלל גדול בעבודת הבורא יתברך, לפי שפעמים אדם חפש לעשות מצווה ונמנע לעשותה מפני בני אדם שמליגים עליו. ולכן הזהיר מה? שתעש פניך כנגד המליגים ואל תימנע מלעשות מצווה. אותו דבר גם שלא לעבור עבירה. אל תתבייש. אל תתבייש. שאתה צריך, מישהו שואל אותך שאלה באמצע חזרת השעס, תעשה לו נו נו נו, או, או, או. אל תתבייש. אל תתבייש.
אם לא מדברים בחזרת השעת, אל יבוש לפני המנהיגים עליו. שום בושה שלא תהיה לך. שום דבר לא. רבותיי, מגיע הזמן שצריך לאכול במידת התעוזה, בלי פחד. יש לי חבר, עובד במפעל להייטק. אז הוא אמר לי שהוא היחידי הדתי בכל המפעל. 25 עובדים, היחידי דתי. דבר נדיר, אבל דתי אחד. הוא אמר לי שהוא לא נוטל שם ידיים. הוא לא נוטל ידיים, כוון לאכול לחם. הוא לא נוטל שדיים, אוכל בבוקר בשבע בבית, אוכל ארוחת בוקר, פת שחרית, עד חמש אחרי צהריים הוא לא נוטל ידיים. בעסק עצמו, באחד וחצי, שתיים, יש הפסקה, כולם יורדים לאיזה מסעדה, מקבלים שם וואוצ'ר, אוכלים שם, וחוזרים בחזרה. הוא אומר, אני נשאר, זה חצי שעה הפסקה, שם אוזניות, שומע דף היומי, לא יורד איתם, לא למסעדה, לא אוכל שום דבר. שאתה, למה אתה לא אוכל? אומר, עזוב, צריך להביא נטילת ידיים ומגבת, ויטול ידיים, ואחרי זה ברכת המזון, ופותח את ידיך ומסביע אחר זה. אומר, מה אחר, כולם שם אף אחד לא דתי, מה יותר שעשו צחוק וזה? אמר, תדע לך, אתה טועה. אתה צריך ליטול ידיים, ולברך ברכת המזון, בכל, שכולם ישמעו, ועל הכל השם אלוקינו, אנחנו מודים לך, ומברכים אותך, התברך שמך בפי כל חי, תגיד בכל, אל תבחן מכלום, תגיד בכל, נראה אם מישהו יגיד לך משהו. לפני כמה זמן הלכתי לאיזה מקום מסוים, מקום ציבורי. מחכים שם בתור. יש מספר 460 לדלפק מספר 8. מחכים שם 200 אנשים בתור. מחכים 200 אנשים בתור. היה שעת אחר הצהריים. ערבי אחד. הגיע הזמן תפילה שלהם, תפלה שלהם. פרס מגבת, לא סופר אף אחד ממטר. לא סופר. נשכב על הרצפה. אמר מה שאמר, לא יודע מה הוא אמר. אמר מה שאמר, לא מתבייש מאף אחד. לא מתבייש. למה לא נלמד מזה? להבדיל, בין הקודש ובין החול, בין התמה ובין התאור. ואל יבוש מפני המלגים עליו. למה אתה מתבייש? מה קרה? מה, תהיה יהודי גאה, ממה אתה מתבייש? תלך בדרך שלך. אומר לנו בעל הטורים, מבאס כנמר, צריכים תחושה של עזות, בלי להתבייש. אין לך שום בושה. אל תפחד מכלום. זה מה שכתוב כאן. אל תתבייש לומר שאתה צריך ללכת להתפלל מנחה, ואל תתבייש שאתה לא מדבר לשון הרע, אל תתבייש מכלום. כמה רוצה לספר לך משהו, לא רוצה לשמוע, אל תתבייש מפני המלגים עליך. זה מה שאומר הטור. אומר הטור, אתה יודע מי דוגמה לכך שלא מתבייש? מי הדוגמה לכך? כל האבות הקדושים היו כאלה שעברו בגבר, כך אומר הבר מוישה מאוזרו. אברהם אבינו כולם מן העבר האחד, והוא מן העבר השני. שום דבר. יעקב אבינו בבית לבן, מה? בית של טרפים. ויעקב אבינו שום דבר. יעקב אבינו בעבודת השם שלו, שום דבר, לא מתרגז. הוא אומר לו, גנופתי יום וגנופתי לילה, הייתי ביום אכל אני חורף וקרח בלילה, ותידה שנתי מעיניי. יעקב אבינו לא יוצא מהשלווה שלו, רגוע, הכל בסדר גמור. אין שום בושה לאבות הקדושים בעבודת השם, שום בושה, אין להם שום דבר. זה התכונה של אבות הקדושים. אומרת הגמרא במסכת ביצה, אומרת הגמרא, שלושה עזים הם, ישראל עזים שבאומות. למה? כי יש להם תורה. תורה השם עוז לעמו ייתן, עוזי וזמרת יה. זה הכוח של העוז, זה הכוח של החוצפה, שאנחנו צריכים אותם לעבודת השם. רבותיי, אלה הדברים. בוא נלמד דבר פלא. כותב הטור, וכן אמר דוד המלך, ואדברה בעדותיך נגד מלכים, ולא יבוש. אומר דוד המלך, אני לא מתבייש. לא מתבייש, זה התכונה שלי, לא מתבייש מאף אחד. איך אומרים, לא סופר אף אחד בעבודת השם. טוב, רבותיי, בוא נראה משהו שהטור לא כותב, אבל אני רוצה להשתמש בו, כי זה דוד המלך. דוד המלך, בשמואל ב' מופיע, שאהרון חזר משדה פלישתים. היה בשדה פלישתים, שמו את אהרון על עגלה חדשה, ואהרון יצא לדרך. היה תקופה מסוימת בבית עובד אדום הגיתי, והקדוש ברוך הוא בירך את הבית של עובד אדום הגיתי, ועכשיו הוא עושה דרכו חזרה מאיפה, מהפלישתים חזרה לארץ ישראל. הוא יוצא בדרך, הוא מגיע לירושלים. כתוב בפסוק, בוא נקרא שמואל ב' פרק ו', אומר הפסוק, ודוד מחרקר בכל עוז לפני השם, ודוד חגור אפוד בד, ודוד בכל בית ישראל מעלים את ארון השם בתרועה ובכל שופר. אומר הפסוק קודם לכן, אומר הפסוק, שמה? שדוד מפזז ומחרקר, כך כתוב בפסוק. דוד היה מפזז ומחרקר לפני ארון השם, כך מופיע קודם. הנה,
אומר ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני השם בכל עצי ברושים ובכינורות ובנבלים ובתופים ומנהלים וצלצלים. זה מה שהוא עושה. אומר הפסוק, המגיע אהרון לירושלים עיר הקודש, כתוב בפסוק, וישב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד, ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני המעות עמדיו, כי גלות נגלות אחר הריקים. מה, אתה רוקד מול הסם, מול אהרון? ככה רוקדים? רואים אותך, חשבת את הידיים שלך, רקעת ככה, ראו לך את הזרוע, רקעת עם הנעליים, מתרומם לך, ראו לך את הרגל. מי עושה את הדבר הזה? ויאמר דוד אל מיכל לפני השם, אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו, לצוות אותי נגיד על עם השם על ישראל, ושיחקתי לפני השם. ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניו, ועם המעות אשר אמרת, אמא מכבדה. ולמיכל בת שאול לא היה ולד עד יום אותה. רבותיי, כתוב כאן במדרש, אמרה לו מיכל, מיכל הייתה בת של שאול, אמרה לו מיכל, משפחתו של בית אבי הייתה נאה ממך, המשפחה של אבא שלי הייתה יותר יפה ממך, חלילה להם שיראה מימיהם פיסת יד ופיסת רגל ועקב מגולים. אף אחד לא ראה את הזרוע שלהם, הלכו מקופטר, אף אחד לא ראה, אלא כולם היו מכובדים ממך, נהגו בצניעות. אמר לה דוד, לפני השם אשר בחר בי, אני עושה את זה. בית אביך היו מבקשים כבוד עצמם ומניחים כבוד שמיים, ואני אינני עושה כן, אלא מניח אני כבוד עצמי ומבקש כבוד שמיים. ממשיך הלאה. ונפלותי עוד, נקלותי עוד מזאת. אין לך אדם מישראל שביזה את עצמו על המצוות יותר מדוד. עדה עוד הכתיב, השם לא גבה ליבי, בשעה שמשחני שמואל למלך, ולא רמו עיניי בשעה שהרקתי את גוליית, ולא הילכתי בגדולות בשעה שהחזרוני למלכותי, ובנפלאות ממני בשעה שהעליתי את אהרון, אם לא שיביתי ודוממתי כנשי כגמול על אימו, כשם שתינוק לא מתבייש לגלות לפני אימו, כך שיביתי נפשי לפניך, לא נתביישתי להתבזות לפניך לכבודך, כגמול עלי נפשי, כמו ינוקה, שיוצא ממאי אמו, ואין בו שום רוח גסה לנוק מאמא שלו. כך נפשי עליי, שאינני מתבייש ללמוד תורה אפילו מילד קטן. כך אמר דוד המלך. עד כאן הדברים. רבותיי, מה היא עשתה? ותצא מיכל בת שאול לקראתו. אומר המדרש שאמרה לו, אתה לא חוזר הביתה. היא דיברה איתו ככה בפני כולם, ואמרה לו, איזה התנהגות זאת? איזה התנהגות זאת? מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני המעות עמדיו כגלות אחד הריקים? מי עושה ככה? מה קרה? אומר הנביא, ולמיכל בת שאול לא היה ולד עד יום אותה. אבל ביום אותה נולד לה. נולד לה. אומרים חזל, שלושה מתו בלידתן. מי מת בלידתו? אומרים חזל, רחל אמנו, אשתו של פנחס, פנחס מעילי, ואותו דבר היא, עד יום אותה. ביום אותה היה לו. בא ירוש דבש בתפארת יונתן ושואל שאלה, אומר, אני לא מבין. מה קרה? איזה מין עונש זו? בגלל שהיא הלכה ואמרה לו שהוא מתנהג לא בסדר ולא מתנהג טוב, לכן לא היה לה ולד עד יום אותה, דיברה לא יפה, תקבל עונש, להיות משותקת, לא לדבר חודשיים. מה העונש הזה שלא יהיה לילדים עד יום אותה? איזה מין עונש? הרי קדוש ברוך הוא, מה הנשה שלו? מה זה? מידה אחרי כמידה כנגד מידה, אז איך יכול להיות עונש כזה? איי, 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 אומר רב יונס עיני בשיץ, ואני רוצה להביא לו ראייה מפורשת למדרש. אומר רב יונס עיני בשיץ, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולם ילדים, ואף אחד לא יהיה לו שום עיכוב, וכולם יזכו לזרע של קיימה, וכולם יקימו בתים של תורה. כשאדם זוכה לילדים, ואם האישה משאירה את הבעל, אומרת לו, תשמע, לקחתי את מוישי לקופת חולים, דודי עוד מעט תתעורר, תן לו לאכול. אז אם דודי אוכל בקבוק, אז זה בסדר גמור, בקבוק אתה נותן. אבל מה לעשות אם דודי לא אוכל בקבוק? דודי אוכל מטרנה, מחית תפוחי עץ בטעם בננה, עם תוספת של פונץ' וניל, בטעם עגבניות שרי. מה אתה עושה אז? צריך לפתוח לו את הבקבוק, לפתוח את הפקק, אתה פותח, ומתחיל לתת לו, שם לו סינור, ומתחיל לתת. אבל מה לעשות שהדודי הקטן לא רוצה לפתוח הפה? לא רוצה. אתה רוצה לתת לו, מה אתה עושה? אתה לא אומר לו, אתה לא רוצה, לא צריך, אנחנו בכוח, לא נותנים שום דבר.
אתה מבין שהילד הזה לא מבין מה הולך לעשות, אלא מה? אתה צריך למצוא דרך איך מכניסים לו את זה. אז איך מכניסים לו? מגייסים את כל הגן חיות, את כל המכוניות, את כל האופנועים, את כל כלי הנשק בסביבה, נכון? איך עושה אריה? איך עושה קוב? דוחף. ככה אתה דוחף, אתה רוצה את כל הג'ונגל, יונים, וזה, אתה פתאום נהיה מומחה לזרגולוגיה. דוחף כל דבר שזד, עד שנכנס הכל, נכון? פירוש הדבר, ואם לא הולך עם הקולות, אז מה אתה עושה? מה אתה עושה אם לא הולך עם הקולות? אתה עושה ריקודים. אתה עושה לו ככה. אתה רוצה לראות? אתה עושה תנועות. למה אתה עושה תנועות? הכל שיכנס הגרבה, נכון? אומר התפארת יונתן, רבי יונתן בשיט, כשאבא צריך לתת אוכל לילד שלו, הוא מתנהג כמו תינוק כדי לתת לו אוכל. לרקוד לפני תינוק זה בסדר. לרקוד לפני ספר תורה לא. מי שלא מבין שצריך לרקוד לפני ספר תורה, לא ירקוד לפני ילדים. שמעתם? אני חוזר. מי שלא רוקד לפני ספר תורה, הוא אומר, אתה מתנהג כאחד הריקים, לא ירקוד לפני ילדים. עד כאן תפארת יונתן. אני רוצה להביא לו ראיה. הוא לא צריך את הראיה שלי, אבל אני אביא לכם ראיה. ילקו שימוי ניטעילים. עוד ינובון בסייב עוד השיינים, ורעננים יהיו, מעשה באדם אחד, שכתב די תיקי לבנו. מה זה די תיקי? מה זה די תיקי? צבא. אחד כתב צבא, מה אתם מפחדים להגיד? צבא? יופי. כתב צבא לבנו. מה הוא כתב בצבא? מה כתב בצבא? כתב לו, כל הנכסים שיש לי, על הכל הבן היחיד שלי. הכל שלו. אבל מתי הוא יקבל את הכסף? מתי שהוא יהיה טיפש. זהו, מתי שהוא ישתתה, זה הלשון שכתוב. הוא יקבל את זה כשהוא יהיה שותה, יהיה טיפש, יקבל את זה. הוא גמר את השיבה. יש בכספת, יש, הוא הולך לפתוח לראות מה מחכה לו, כמה מיליארדים מחכה לו. פותח, אומרים, אתה תזכה לרשת הכל, רק שתהיה טיפש. אוכם ואי, מה, הפיליפיני יקבל את זה, מה? מה, מתי, מי, מה הוא יעשה עם זה? הוא נבהל כל כולו, רד את הרשע בלבית הכנסת, אומר לו, כבוד הרב, אתה הכרת את אבא. אבא כתב צבא, אתה יודע מה הוא כתב בצבא? שאני אקבל את הירושה כשאני אהיה טיפש, אומר, מה זה? איזה מדבר זה? אומר לו, באמת, אבא שלך היה אדם נורמטיבי, לא יודע מה זה. אומר, בוא נלך לרב יהושע בן קורח הגדול הדור, אולי הוא יפענח לנו את זה. הולכים היורש ביחד עם הרב שלו, הולכים ביחד לרב יהושע בן קורח. רבי יהושע בן קורח נשאר עם הילד שלו בבית, אשתו השאירה אותו, הלכה לקופת חולים, השאירה אותו עם גרבר. צריך לתת את הילד לאכול, אז מה הוא עשה? אומר המדרש, הכניס בתוך הפה שלו גמי, אתם יודעים מה זה גמי? מוצץ. שם מוצץ רבי יהושע בן קורח, היא מוצץ בתוך הפה. עומד עם הכפית, עושה ליאנקלה שלו, קפץ על זה המוצץ החוץ. יופי. לקח המוצץ, עמוד פעם, יופי, יכניס עוד פעם. כל אבק, כל קטיושה של מוצץ, נכנס עוד כפי. מגיעים עכשיו, היורש ביחד עם הרב, ורואים את רבי יהושע בן קורח, היא מוצץ. כשהם מסתכלים בחלון, מלא סיגריה אלקטרונית, זה גם מוצץ, אבל לגדולים. אבל, מה? לתת? מוצץ, רבי יהושע בן קורח? מה זה? אומר הרב, בוא נלך, כנראה משהו קרה היום, בוא, נלך, נבוא מחר. קיצור, חוזרים אחרי שעה, לראות אם המצב התייצב. חוזרים בחזרה. אני אומר, רבי יהושע יושב ולומד בכל הברן, דופקים בדלת, נכנסים השניים, אומרים, כן, מה אני יכול לעזור? אומר, הרב, תראה איזה ירושה כתוב פה, הוא יקבל את הירושה כשהוא יהיה שותה. איזה מין ירושה זאת? איך אפשר ככה לחלק ירושה? איזה... אומר, איי, חבל שלא באתם לפני שעה. אומר, מה היה לפני שעה? אומר, אני צריך לתת לבן שלי לאכול, גרבר. הכנסתי לפה מוצץ, ועשיתי ככה, קרו לו לולו. מה שאתה רוצה, רק שיוכל גרבר. אבא שלו היה חכם, למה? אבא שלו התחתן בגיל 65. נולד לו בן יחיד, כשהבן שלו התחתן, הוא כבר יהיה בן 87. יודע, יהיה לו הבן שלו, יהיה נשוי, לא יהיה נשוי, יכול להיות שהבן שלו יהיה בר מצווה. מה יהיה? יהיה בן אבא, הוא ימות בן 80. והבן שלו, מה שנקרא, ינוקה, בן 15. מה, אני אתן לו ירושה? אני אתן לו ירושה לילד בן 15? מה יעשה? יבזבז את זה, יקנה לו טסלה, יעשה חרקות עם לימוזינות, ושלום על ישראל, אומר, מה?
הוא לא יקבל את הכסף עד מתי שיהיה לו ילדים. שיהיה לו ילדים, הוא יצטרך לתת להם לאכול. גרבר, יאכל גבר, יעשה את עצמו טיפש, שזה אבא שלו התכוון, זה הכל, לא יותר מזה. שנאמר עוד ינובו משייבו עוד השני מרעננים יהיו. יוצא שמה, שבן אדם צריך לתת אוכל לילדים שלו, אז מה? הוא משתה את עצמו. הוא אומר, התפארת יונתן, ולמיכל בת שאול שלא הבינה איך דוד המלך יכול לרקוד כך לפני הקדוש ברוך הוא, ולא היה לבלד עד יום מותה. עד כאן ההקדמה, עכשיו בוא נסגור. אבותיי, שימו לב. אומר השם ישמוע אל פרשה סקוירח שנת תפרש עין ד' יש עזו דה קדושה ויש עזו דה מה? דה תומה. אומר לנו המשנה במסכת אבות ואז כנמר למה? לעשות רצון אביך שבשמיים. לזה תהיה עז דה קדושה. זה לעשות רצון אביך. עז דה תומה? מה? עז פנים לגהנום. רבותיי, אני רוצה לשאול דבר נפלא. כוח ועדתו, אומר השם ישמואל. מה הם עושים? רוצים גם כהונה. מעשה היום ונורא. המעשה הוא טוב או מעשה לא טוב? המעשה הוא טוב או לא טוב? הם רוצים גם כהונה. זה מעשה טוב או לא טוב? טוב או לא טוב? טוב מאוד. למה טוב מאוד? כי משה רבינו אמר לכם, מה הוא אמר? רב לכם. מה הוא נענש? רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. למה רב לך? ברב ביסר וברב ביסרו. מה זה ברב ביסר וברב ביסרו? אמר להם, רבותיי, לא מעט, המעט מכם, אה? רב לכם בני לוי. מה זה רב לכם בני לוי? רוצים גם כהונה. לרצות אתה יכול לרצות, אבל לא לעשות הפגנות. לרצות אתה יכול. מה פסול? ההפגנה שהם עשו, זה מה שפסול. אבל הרצון לעלות, להתעלות יותר ברוחניות, זה עזות דקדושה, זה דבר טוב, זה דבר מבורך. מאיפה לקחו את העזות הזאת? אומר השם ישמואל, את העזות לקחו מיעקב אבינו, הוא האבא של העזות. נחושת זה יעקב אבינו! אומר הקדוש ברוך הוא, את הנחושת שלהם תשים לזיכרון. מה זה תשים לזיכרון? למה לשים לזיכרון? כי לקדושה ולתומה יש נחושת. יש נחושת לקדושה ויש נחושת לתומה. בנחושת לקדושה אתה לוקח את העזות לעז כנמר! אבל כשהנחושת לתומה, זה אז פנים לגיהנום. זה מה שכתוב כאן. אם כך, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אז למה לוקחים לכיור, לוקחים כיור ועושים אותו מנחושת, כאשר המטבע, הנחושת היא מטבע, היא נחושת חצופה שמבטאת עזות פנים? עזות פנים? אתה הולך, מה אומר רשי? המזבח של הנחושת עשוי מנחושת, למה? לחפר על עבירה שנעשתה ב... עזות פנים ומצחך נחושה. אז איך אתה עושה כיור והכיור הוא מה? עשוי מנחושת. נחושת אמרת שמה? זה מסמל מה? אז פנים לגיהנום. איך אתה עושה את זה? רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה בבקשה את הכיור מנחושת של נשים. למה? כי הנחושת של הנשים זה עזות דקדושה. למה עזות דקדושה? הבעלים היו בפתאום ורעמסס. הבעלים היו רחוק מהבית, הנשים גרו בגושן. אם הנשים גרו בגושן, הגברים היו באיפה בפתאום ורעמסס, לא ראו אחד את השני. איך יעמידו ולדות? איך יעמידו לגיונו למלך מלכי המלכים? איך יעמידו שישה בקרץ אחד? צריכים להגיע למעמד הר סיני ב-60 ריבו. איך יעמידו אותם? אנשים הלכו במסירות נפש, מגושן לרעמסס. מקושטות, עם מראה, ראה אני נעם ממך. ושם הקימו בתים, שישה בקרס אחד, תאומים, ילדו, כדי להוציא את ממלכה של צבאותיי ממצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, מעזות דקדושה הזאת, תעמיד לי בבקשה את מכיור. את הכיור תעשה מהנחושת של אנשים, שמה? שמבזתים את העזות דקדושה. בדור שלנו, שחזל הקדושים אומרים שאין משיח בן דוד בא עד שיכלו נשמות שבגוף. כל הנשמות צריכים לצאת החוצה. בדור שלנו שאנשים לקחו תפקיד. מה התפקיד? קריירה. קריירה של אישה זה הקריירה שלה שמופיע כאן ברשי. מה? המראות הצובות. זה הקריירה של אישה. הקריירה של אישה זה להעמיד לגיונות למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה התפקיד של אישה. ואותם נשים שמעשו, מעשו בעניין הזה של המראות.
התפקיד שלהם היה להעמיד לגיונות המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, זה חביב עליי מן הכל, זה יותר חשוב לי מן הכל. לא קריירה! קריירה לא מעניינת. עמדת ולדות למלך מלכי המלכים, אוטוטוט במשיח, צריכים לקבל אותו, עם ישראל. זה הפרשה שלנו, פרשת שקלים, שמו שאמרנו, מחצית השקר, זכר לעניין ארבעת קורבנות ציבור, שבת מברכים חודש אדר, שני, יזכנו הקדוש ברוך הוא, שיחדש עלינו הקודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה כולנו לגאולו השלמו במהרו ביומנו אמן.